יש שידור ויש שיגור ויש שיעור, ובקיצור הכל פה בלגן אחד גדול. לא נותנים לי, הם לא נותנים, לא נותנים הפיסטוק שנשדר. אז אנחנו נשתדל למצוא פה איזשהו שביל מוצא שכן יהיה שידור. הם מעכבים אותנו כבר כמה זמן. בואו נראה שעכשיו יהיה שידור. שנייה אחת. אולי יהיה בעזרת השם, השם בעזרנו. הם לי עושים פה תקלות ומקלות, אבל בסדר, התרגלנו אליהם. עד שלא יהיה לנו אולפן, ובעזרת השם הכל יבוא על מקומו בשלום. אנחנו בשידור חי, ויש מישהו בבית, באתר ה... טוב, אני אגע כמה דברים, כמה שנצליח לעשות, בעזרת השם, אני טיפה עוד רק שנייה, כוון פה עוד טיפ-טיפה. זה פשוט הופך לי את התמונה במוניטור למעוותת. מקווה שאצלכם רואים טוב. הנה, עכשיו בכלל הלכה התמונה. כאילו, שתבינו, אני כבר כמה דקות, איזה דקות, עוד מעט שעה, רק מנסה לעלות שידור. זה, ביום ליום המתקפות שלהם מתגברות, אבל אין מה לעשות. זה חלק מהמציאות שאנחנו חיים בה. האמת צריכה להיות ולהאמר, אבל הם יעשו הכל. רק ברשותכם עוד פעם אחת ננסה. אתם צריכים לראות מה אני פשוט עובר פה. בואו נראה שנצליח בעזרת השם. טוב, כמה דברים. מי שעוקב ורואה את מה שאנחנו חווים במשך הימים האלה, בתקופה הזאת, בימים שכל יום בעצם אנחנו מתקדמים לפי תוכנית שאנחנו אפילו לא מודעים לאיזה תוכנית אנחנו הולכים. אנשים חושבים שהשגרה איכשהו מתארגנת להם עם תוך מה שאנחנו חווים, מה שאנחנו עוברים, אבל זה לא ככה. אין שגרה ואין כל אלה. רק שנייה, אני נתק את זה. אני צריך לבוא, לא אראה את התגובות שלכם. זאת אומרת, לפי מה שאני נמצא פה כי אין לי מוניטור. מה זה? טוב, אז בכל מקרה, אז בואו, תחשבו שאין תגובות, אני אשדר ואני אדבר, זה קשה מאוד לשדר ככה, נקווה לפתור את הבעיה הזאת, כי אני לא רואה את הכיתוביות, המצלמות רחוקות ממני, ואני משדר מהטלפון. עכשיו אני משדר בשני הערוצים, והם עושים תקלות. קודם, הצליחו לשתק לי את הטלפון מרחוק, שבכלל לא הצלחתי ללחוץ על שום כפתור, שתבינו, והטלפון הזה חדש לגמרי. אבל הם, זאת אומרת, חלק מהמסע השיבושים שלהם, והכל בסדר. טוב, לא נעצור בדברים האלה, רק שתדעו מה אנחנו חווים פה בשביל להפיץ אמת והצלה לעם ישראל. טוב, אז אמרנו שהדברים שקורים, אני רוצה, חשוב לי להבהיר, שאנשים ידעו ויהיו מודעים לכל מה שאנחנו חווים בתקופה הזאת. התוכנית, למשל היום, על הבוקר, הפציצו בנתיבות. מה זה הפציצו בנתיבות? עשו שיגורים, אתם יודעים שמי שעושה את זה, זה מתוך זה, ולמה? הרי נתיבות זה הבא בסל. עכשיו, הרבה אנשים במוצאי שבת היה להם קשה להגיע. אז הם מגיעים במהלך השבוע. יש שם ההורים גם כשההערה של הצדיק פועלת לפחות 4 ימים מרגע שדלת בשבט עובר. רק שתדעו, אני אומר במאמר מוסגר, כי גם אמי נפטרה
בדלת בשבט. זאת אומרת, תמיד שלבבא סאלי יש את ההילולה, אז גם לי יש את ה... אז אני אומר שכל השיעורים שעשינו במהלך החודש הזה, לפחות יהיו לעילוי נשבטה של רינה שרה בטוני. ואם יש לכם עוד אנשים שאתם רוצים להגיד שמות, תשלחו פה, אני לא רואה כל כך, אבל זה כאילו אמרתי. בקיצור, אז העניין הוא של... שלמה הם כיוונו בעצם לנתיבות, רק שתהיו מודעים, שהם רוצים פשוט שאנשים לא יגיעו להילולה. עכשיו אנשים מפחדים שיש בנתיבות שיגורים ואזעקות, אז פחות אנשים יגיעו, ואז יש... זה מה שהם עשו גם לרבי שמעון באותה הילולה, שהם עשו את... בואו, אני רוצה רק שנבין איך זה עובד. הצדיקים האלה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, וכמו הבבא סאלי, וכמו יעקב אבוחצירא, כמו שדיברנו אתמול, מי שהקשיב לשיעור, יש להם כוח פעולה שפועל ומקיף בטח את האזור שבו הם נמצאים, ובטח את עם ישראל, ישראל כולו. אלו סוג של מלאכים, של צדיקים, שירדו בגופם לארץ הזאת, למנידה הזאת, לא יכלו כל כך לסבול את מה שקורה פה, אבל התפקיד שלהם הוא באילוץ, והם היו חייבים להיות פה, זאת אומרת, ולהעביר מהשפע של הקדושה שלהם לשמירת הארץ. בכל דור ודור, בכל שנה ושנה, הקדוש ברוך הוא מוריד למד ו, זה 36 צדיקים, שהם יורדים לכל דור ודור, וזה לא משנה איפה אתה נמצא, כי כתוב, למשל במצרים, בירידה למצרים, אנחנו היום גם נמצאים, כשאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם באותה מקום שהוא אומר לו את מה שהולך להיות, הוא אומר, אני ארד איתכם, אני ארד איתם ואלה גם אלה, זאת אומרת, אני גם יעלה אותם ויעלה איתכם, זאת אומרת, השכינה לא עזבה את עם ישראל. איך מתבטאת השכינה? מה זה השכינה? באופן שצריכים להבין, השכינה זה כאילו החלק הנקבי שאנחנו בעצם מזוהים כצד הנקבי של בורא עולם. לא נכנס לזה כרגע, אבל ישראל הוא כביכול הנקבה. כשאומרים את ביום בערב שבת, אשת חיל מי ימצא, אז מדובר, וגם שיר השירים זה גם שיר אהבה, שהוא באמת, מה שכתוב בו, זה בעצם לא משקף אפילו לא נקודה אחת בים מתוך השיר המופלא הזה שנקרא שיר השירים, שבו בעצם יש אהבה בין בני זוג, אבל זה בעצם רוחני, והאהבה הגדולה הזאת היא מתבטאת באותו פיוט, אותו שיר ששלמה המלך בעצם אוסף אותו ומעלה אותו על הכתובים. אבל זה לא כמו שזה נשמע מהאותיות והכיתוביות שנמצאים בשיר הזה. והדברים הם מבחינת הרעיון, שכשניגע בו ונבין, זאת אומרת, אז הצד של השכינה היא הצד שהקדוש ברוך הוא בעצם השמירה שלו, זאת אומרת, הצד הרוחני של אותה שמירה מתבטאת בשכינה הקדושה, שהיא בעצם ירדה ויורדת ונמצאת איתנו בגלות שגם כרגע אנחנו נמצאים בה. אם מישהו חשב לרגע שהוא בעצם נמצא באיזשהו שלב של גאולה בתקומת המנידה הזאת, אז הוא טעות נוראית, לא הייתה פה שום גאולה, אבל הקדוש ברוך הוא יש תוכניות משלו שהוא רוצה לגאול אותנו, ואז הוא משגיח עלינו גם בגלות המר הזה. ואז הרעיון הוא אומר ככה, ש אלו שבעצם קרובים יותר לשכינה, הוא מוריד 36 בגימטריה הקטנה זה 9, 9 זה מצד של התשועה, 9 מלשון להיוושע, זאת אומרת, הישועה האמיתית תהיה ב9 באב, זאת אומרת, אב זה א' ב', זאת אומרת שזה האבא גם הרוחני שלנו, ובתשיעי התשועה של א' ב', שם תהיה בעצם אותו יום שבו נעשה, אומר שאת הצומות, הוא יהפוך לססון ושמחה ולשמחות, אז שנדע שהדבר הזה בקטע של שבו אנחנו מחזיקים ונמצאים, הוא בדרך כלל השלב המרתק יותר, השלב היותר רציני של הגאולה, יהיה בתשעה באב.
עכשיו, אז למה אני אומר את זה? מבחינת הרעיון ש 36 צדיקים הוא מוריד כל דור ודור, חלקם רובם נסתרים, כולם הם נסתרים, זה אומר שהם עצמם לא יודעים אפילו שהם חלק מהסיפור הזה. זאת אומרת, חלקם יודעים כי הם קיבלו מאבא לבן או מצדיק לצדיק, התגלגלו הדברים שכל אחד יגיע בצורה זו או אחרת, כמו שרבי חיים כהן, מי שמכיר את הסיפור, שהוא כבר מילדות, אביו וסבו היו מקובלים, והם אחרי יום שבת, כמו אני מספר מפיו, מלשונו, שהוא מספר שהוא הילד קטן, אז אני מדבר על חיים כהן החלבן, שהוא כשהיה ילד, אז מה שילד קטן, הוא פשוט הסבים שלו וההורים שלו, היו מארחים בביתם בשבת אחרי התפילה, קבוצה של כמה מהצדיקים האלה. והצדיקים האלה הם בירכו אותו באותו ילד, באותו ילד, והוא בזכות הברכות האלה, או בזכות בכלל הסוג האישיות שהשם הטביע בו, הוא בעצם הצליח, למשל בדוגמה שאני אראה לכם, שהיה קטן, הוא היה אומר לאמו או להוריו, הוא היה רואה צלחות או כוסות, ואז הוא אמר, את זה לא התבילו, זה לא הוטבל כהלכה. ואז כל המקובלים האלה, הצדיקים האלה שהיו רואים את הגדולה שיש בילד הזה, הבינו שהוא קיבל את הכוחות העצומים האלה כבר מילדות, של לראות ראייה אחרת. וגם יש לנו תיעוד מהסיפורים שהרבי חיים סיפר בעצמו, שעל עצמו כשהוא היה ילד, יש הרבה סיפורים, אני לא נכנס לזה כרגע, אני רק נכנס לכמה שנוכל להבין שבמציאות שאנחנו חיים יש אנשים, הם נראים בני אדם, אבל הם לא מתפקדים כבני אדם. זאת אומרת, התפקוד היומי הוא כמובן כמו של בן אדם, זאת אומרת, הולך לעבוד, עושה, מקיים שיעורים, אבל הפנימיות שלו, האורך החיים שלו, הרוחני, הוא אחר ושונה בזמן שהוא נמצא בצד המקביל למה שאנחנו כאנשים רואים על, על האדם. אתה רואה אדם, אתה מבין שיש לו, אחרי שאתה מדבר איתו, אחרי שאתה מבין שיש לו את הכוחות העצומים האלה, ואיך הכוחות האלה מתבטאים. אני אתן לכם דוגמה. קודם כל שנדע ונלמד, למה בעצם עם ישראל אצל הבנים וגם אצל הנשים, אצל הבנים יש, אתם רואים את הרובד הזה של הכובע, אז למה בעצם יש כובעים? מה הרעיון של כובע? יש לו כמה רעיונות, אבל אני רוצה לגעת בצד הקבלי, בצד של הסוד שנמצא בתוך העניין. וזה למשל אני מלמד אתכם לפי מה שלמדתי מרבי חיים, כי הוא עצמו, זאת אומרת, גם אותי הוא היה רואה, אז הוא היה יודע, הוא אומר, אני רואה על המצח שלך שהיום ככה וככה היה. ככה, וזה מפתיע, זה כאילו, שוב, אבל הוא היה רואה את כל בני האדם על המצח שלהם. אני פעם שאלתי אותו, איך אתה רואה? איך אתה? אז הוא אומר, אני רואה את האותיות רצות להם על הקווים של המצח. וכשרואים את האותיות רצות על הקווים של המצח, עכשיו למי שיש את היכולת הזאת לראות, אז הוא יודע מי עומד מולו. זאת אומרת, הוא נמצא במצב שהוא יכול לראות באופן ודאי סיפור חיים שלם של בן אדם אחורה וקדימה. זאת אומרת, הוא יכול לראות גם את, לא רק את ההווה שלו, גם את העתיד שלו. זאת אומרת, והוא, כשהוא היה רואה את הבן אדם, אז על המצח שלו הוא היה רואה וקורא את כל הסיפור של הבן אדם הזה. זאת אומרת, כנראה שיש, ועכשיו, והקטע הוא, שהראייה הזאת, זאת אומרת, אותה משעות הצהריים, נניח משעה 12 בצהריים, לא 12 של השעון, אלא צהרי היום, בצהרי היום יש לרוחות האלה שמסתובבים, השין דלדים, או המלאך המשחית, רשות להשחית. זאת אומרת, אנחנו, אם אנחנו מבינים שעל כל אחד, אז מי שעושה עבירה, העבירות המפורסמות כמו עוזר לבטלה, או כמו עבירות של לשון הרע, או עבירות לא טובות של, שהוא עשה. זאת אומרת, שאדם זה עשה, זאת אומרת, מופיע לו במצח. וגם לאישה. עכשיו, ומה קורה?
עכשיו, אותם שינדלדים, אותם רוחות, אנחנו לא מכירים, אבל הן פועלות באוויר, פועלים באוויר, הם קוראים, כמו שרבי חיים ידע לקרוא, מה יש במצח, קורא את האבונות. מה הוא עושה? מכיוון שבצד המקביל אלינו אין זמן, רק כאן יהיה זמן, זאת אומרת, הוא ב-20 שניות שהוא קרא את כל מה שיש לך, הולך לצד השני, לבית הדין, כביכול מגיש בקשה לפגוע באותו אחד, או אותה אחת, ולפגוע באותה אחת, ומה שבעצם קורה, לפעמים הוא מקבל רשות, כי יש, הוא מציג כתרוג. עכשיו, מה בא הכובע לעשות? הכובע, כשאתה שם את המצחייה הזאת שמעל המצח, היא בעצם מונעת את היכולת של אותו מלאך משחית לקרוא מה שכתוב לך על המצח. לכן צריך להסתובב, מי שבגברים במיוחד, עם כובעים, לפחות בשעות היום, לא חייב להיות כובע כזה, גם כובע, ואם אתם שמתם לב שלחבד זה מוקצן, הכובעים של חבד הם ממש, החלק הקדמי יורד ככה, אתם יודעים, יורד בצורה כזאת, שהוא יורד ממש מעל המצח ומכסה אותו, שלא תהיה שום אפשרות למשחית לקרוא את מה שרשום על המצח. אז לכן טוב לחסות את המצח בכובע, ולכן בעצם בא הכובע לכל התלמידי ישיבות או לכל אלה שמתעסקים בקבלה. זאת אומרת, אז הכובע לא חייב להיות כובע כמו שאני לובש, למשל החלבן, רבי חיים, היה לו כובע קסקט כזה, זאת אומרת שהמצחייה הייתה יורדת על זה, עכשיו, על המצח, ואז בככה זה מונה. עכשיו, אצל האישה הסיפור הוא גם במצח, אבל שמה זה בגלל השיער. אם היא הולכת עם כיסוי ראש שמכסה את שורשי השיער, זאת אומרת, את החלק הקדמי, זאת אומרת, הרי מבחינה רעיונית אסור שאישה יראו לה על פית המילימטר מהשיער. עכשיו, זה רוחני, זה לא עניין של לראות מראה. עכשיו, אישה תגיד, אני לא נעים לי להסתובב ככה, אז קודם כל שתדעי שאסור לך להסתובב בכלל, אסור שיראו אותך בעצם. אז זאת אומרת, חוץ מבעלך, אף אחד לא צריך לראות אותך ברעיון הכללי של אישה, של עם ישראל. עכשיו, יש נשים שמעלות את עצמם עם שיער חשוף לשידורי וידאו, מצלמות את עצמם. תדעי לך שזה עין רעה ונזק שאין מי שיתקן לך אותו. במיוחד שזה ברשתות חברתיות. ואני אומר את זה, זה לא שלא תחשבו, זה אני רק בא להציל אתכם, לא בא להגיד לכם דברים חלילה. אתם חייבים להבין שיש מימד מקביל, מימד רוחני שאף אחד לא לימד אותנו, שזה יסוד הכישוף. אמרנו שאנחנו נעשה את הסדרת שיעורים, ואנחנו גם נעשה סרט בקרוב, אם ירצה השם וייתן לנו את היכולת, ויהיה תקציבים, וכמובן תהיינה תרומות, שנוכל לקחת אורחים ואת כל מה שצריך לעשות. עכשיו, העניין הוא של אותו, נגיד שנגעתי בעניין של נושא של אישה, זאת אומרת, ברגע שהיא מכסה את השיער שלה. עכשיו, יש היום, למשל, אצל הכיפות סגורות, שאצלהם אנשים זה באופן מוחצן ומוקצן, זאת אומרת, עושות לך מין סוג של תרבוש טורקי כזה, עושות להם מין סיבוב כזה שעולה להם מעל הראש, שזה בכלל לא, זאת אומרת, זה קודם כל יוצר גאווה, המגדל הזה, הבבל הזה שעל הראש שלהם. דבר שני, זה אם אתם שואלים אותי גם כגבר, זה ממש לא אסתטי ולא יפה, אפילו שזה, כל יש לזה שמות, בובו, שמובו, גם השם שלו כבר יכול להעיד על מה, על מה יש בו בבובו הזה, במגדל הבבלי הזה ששמו על הראש. עכשיו, מה קורה? כשהם שמות המגדל הזה, אז בעצם כל השערות הקדמיות שלהם והצדדיות יוצאות החוץ, אז בעצם כל הכיסוי הזה הפך להיות בדיחה. למה? כי עכשיו, מה הסיפור של הכיסוי ראש? הכיסוי ראש אצל אישה, מבחינת הרעיון, אישה בעולה, תקשיבו טוב, לא נשואה, בעולה, זאת אומרת שהיא לא בתולה. אישה שנבעלה, זאת אומרת, הגבר הראשון שבעל אותה, הוא בעצם הטביע בה את כוחו הרוחני. עכשיו, מה קורה? בדרך כלל, בעולם שאנחנו מכירים לצערנו, זאת אומרת, מלבד אצל, למעט אצל החרדים, ששם הזיווג הוא נעשה בצורה מאוד, מה שנראה בעיני חילוני, או בעיני מי שלא מכיר את העניין, כקיצוני, והם לא מבינים,
וחושבים שזה תרבות ישנה או מעשה פרימיטיב, אבל שתדעו, זה המעשה הכי נכון שיש. זאת אומרת, כי האישה, כשהיא מתחתנת, כשהיא באה בברית נישואים, אז זאת אומרת, היא חייבת לפי היהדות, זאת אומרת, אין מצב שהיא לא בתולה. זאת אומרת, שזה כל המסכתות של הגיטין וכל אלה ושל נסכות נשים, עוסקות תמיד בנשים שהתחתנו כבתולות. זאת אומרת, והמקרה הקיצוני זה שהוא לא, היום זה כמעט, בעולם החילוני זה די ההפך. עכשיו, תדעו, אתם כותבים כתוביות, אבל אני לא רואה, אז לכן תשתדלו לא לכתוב, כי אחר כך אני אקרא את זה ואני אעיר או יענה לכם. אני פשוט, אין לי מוניטור, אז אני לא רואה. רגע, אני יכול לראות, רגע, שנייה, סליחה. אני יכול לראות רק רגע דקה, אני אוכל גם לענות לכם רק שנייה אחת. שנייה. אז אני אוכל פה לראות. חכו רגע. טוב, הנה, עכשיו אני רואה. תודה לאיתן היקר ולכל מי שפה. אז רק שנגדיר. עכשיו אני יכול לראות יותר את הזה, אבל עכשיו שתבינו. כמו שאומר אריה, רשום על המצח, כמו שאומר זה בפתגם ברוסית. עכשיו, אני אומר לאלה שנמצאים באתר הרגיל, יש פה עוד 26 אנשים, אני אומר, שאת סופרת את האנשים, שכדאי שיעברו לשידור בפיסטוק, שאני אוכל לראות גם את התגובות שלכם, אני אומר ל... מי שיכול להיכנס לשם ולהגיד להם, יש שם את, את מרים ואת שושו חיון, אני אומר, תעברו לאתר מפתח הגאולה, ואז גם תראו את זה יותר לרוחב ויותר טוב את השידור, זה פה אילוץ, אני חייב לעשות את זה כאן, אז לכן שתדעו שעדיף להיכנס לאתר מפתח הגאולה ומשם לראות את השידור. אם אתם יכולים או יכולות, ואז אני גם אוכל להתייחס לתגובות שלכם, כי מכאן אני לא רואה את זה, וכאן אני אוכל לראות את זה. בקיצור, אז אמרנו על אותם נשים, שדברים האלה חשובים, כי כשאנחנו צריכים להבין איך העסק הזה פועל, אז אתה חייב להבין שיש דברים שלא לא לומדים בבית הספר, לא לומדים את זה בשום מקום, אתם שומעים את זה פה באופן בלעדי, יש מעתיקנים, יש כל מיני שמחר ינסו להעביר את אותם שיעורים, הרי יושבים פה כל מיני כאלה שברוב חוצפתן, כמו שאמרנו, גם גונבים דעת וגם לא מביאים דברים בשם אומרם, וזה מעכב גאולה. אבל מאחל להם שלשונם תדבקנה לחיקיהם, אלא אם כן יביאו דברים בשם אומרם, ולא חלילה בשביל לפגוע במישהו, אלא פשוט להבין את הרעיון. אז אני אומר, מי שנמצא באתר הרגיל, תעברו בבקשה לאתר מפתח הגאולה, ואז אני אוכל לראות גם את התגובות שלכם. אז עכשיו, אז אמרנו, העניין הזה של נשים וגברים. גבר, עדיף שבשעות מצהרי היום, ילך עם כובע מצחייה שמכסה את המצח. יש כאלה שהם פשוט, יש להם כובע תרבוש, הרי כל העניין הזה של הכובעים, ואצל אלה אצל מה שהיום נקראים ערבים, שהם לוקחים את הכפיות האלה, שתדעו שהכפיות הזה, אם תראו את הצדיקים של פעם, בתמונות, הסתכלו תמונות ישנות, אתם תראו שכולם, המצח שלהם מכוסה, וזה לא בכדי. זאת אומרת, הדברים האלה הם... תכף נגיע לעין השלישית, נגיע להכל, זה לא... תכף אנחנו נסביר, אתם, אל תקדימו את המאוחר, אני רץ ברצף של השידור, אני יודע בדיוק מה אני הולך להגיד, אני אגיע לעין השלישית, אני אגיע לכל הדברים האלה שנוכל להבין, והחוש חש השישי, מה שנקרא. אבל חכו, עוד דקה, זה כדאי ללמוד את ההתחלה בשביל להבין את האמצע ואת הסוף. יש, לאברהם אבינו היה ספר שקוראים לו ספר הפנים. ספר הפנים הזה היה שבאמצעות הפנים
ומאותו ספר הפנים בעצם הם גנבו, הרי תבינו, אני רגע שם בצד רגע מה שאמרתי על ספר הפנים של אברהם אבינו, ואני לוקח אתכם, הרי באותיות האנגליות זה נקרא ספר הפנים, face זה פנים ובוק זה ספר. זאת אומרת, אני, בשביל זה אני לא נותן להם את זה, אנחנו רואים לזה פיסטוק הפנים. נכון, מה שאומר על, על הרבנים שבאתיופים, כולם מכסים את המצח. אגב, כל מה שלובשים הפלסטינים או השכים שלהם, זה העתקה מעם ישראל. עם ישראל היה נראה בדרך כלל בכיסוי המצח. זאת אומרת, גם התלית שאתה מתפלל, אתה מכסה את המצח, כי התפילים שלך נמצאים פה באזור העין השלישית, אבל עוד לא הגעתי לעין השלישית, אני תכף אגיע אליה. בסדר. עכשיו תראו, אני משדר ברצף, הכל בסדר. עכשיו, הדברים מבחינת הרעיון של ההתמודדות הזאת מול מציאות שאתה לא מכיר, זאת אומרת, אבל ברגע שנחשפת לשידור כזה או לשיעור כזה, אתה חייב להבין, את חייבת להבין שאתם לא סתם נחשפתם לזה, אתם גם חייבים לשנות בהתנהלות ובהתנהגות, כי אם שמעתם ולא עשיתם כלום, התחשבנו איתכם על זה, כי כל המטרה של השידור, במיוחד שזה בשעות לילה, זה שבעצם אנשים יגיעו לתובנות שיש ממד של זמן אחר, ממד ש... קורה כאן לידינו, אנחנו לא יכולים לראות אותו. זאת אומרת, יש, אם היינו רואים אותו, זה בדיוק כמו שמקלט, נגיד, תקחו את הטלפון שלכם, אם אתה עכשיו לוחץ נטפליקס, אתה רואה פתאום מיליון סרטים, אם אתה לוחץ פיסטוק או לא משנה מה. עכשיו, כל אלה בעצם עוברים באוויר. מה ההדגמה והרעיון של זה? שבעצם כל השידורים, הסרטים, הפקסים, המיילים, התכתובות, הוואטסאפים, כל מה שנשלח, הוא הרי נשלח באוויר. אבל את לא רואה את זה, אתה לא רואה את זה. אז מה זה אומר? שזה לא קיים? זה ועוד איך קיים? מה צריך? עין מיוחדת שרואה את זה, שהיא קולטת. העין המיוחדת זאת עין הכישוף. אין הכישוב, זה המכשיר הזה שאתה מחזיק ביד, שקוראים לו סמך מם, דת, פי, וב, בנון סופית. זאת אומרת, זה מביא אותך לפון, זה לנפילה סופית. זה, לכן הסמך מם, זה שמו של עכשיו, הסמך מם, הוא נמצא, כי הקדוש ברוך הוא שם את השמות האלה, ישר והפוך, בכל מה שקשור לכישוף הזה. שתדעו שזה הנחש. אמרתי, מי שזוכר בשיעורים רבים שנים קודם, מי שצפה וראה, שבעצם הנחש של היום זה הטלפון הזה, כל או המחשב, אותו דבר, זה מחשב קטן, מחשב ידני מה שנקרא, וגם כולם נושאים את השם שתמיד יהיה בהם את המספר, או את השם סמך ומם, או מם וסמך, ישר והפוך, כי אלו שתי האותיות שמרכיבות את הכוח הכישופי, שזה נקרא אחד משמותיו של אותו מלאך. מכיוון שאותו מלאך הוא הנחש, אז זאת אומרת שצריכים להבין, הנחש שמדובר זה עוקץ, אבל הוא לא נראה כמו הנחש שבטבע, למרות שאם תסתכל טוב, תראה את הקבל שלה, שאתה מחובר אליו, כשאתה מחבר אותו לחשמל, זאת אומרת, הוא יש לו צורה של נחש, וזה ראש הנחש המכשיר הזה שפה. עכשיו, איך אנחנו יודעים שהוא עוקץ אותך, והערס שלו, ערס באלף, הוא גם ערס ב-A, בעברית זה ככה יוצא, שהערס הזה, שהוא בעצם מקיש בבן אדם, זאת אומרת, מקיש נשמע בחף, כי מקיש זה הקשת נחש, אבל אתה צריך להקיש בקוף, זאת אומרת, להקיש, עכשיו שמעת את השיעור, להקיש זה נקרא להבין. כשאתה מבין, תוך כדי השיעור שאתה נמצא בו, שהמציאות זה לא מה שחשבת עליה דקה לפני שהיית בשיעור הזה. ולכן הדברים צריכים להיות חדורים אצלך בראש, בשביל שיהיה לך תובנה, תמצא את עצמך במרחב
שלא למדת עליו. זאת אומרת, נראה לך שמה שלידך זה הסביבה שאתה מכיר. זאת אומרת, אם אתה עכשיו מוקף ספרים, או מוקף, אתה בבית, רואה פה את התפורה הסביבתית שלך, תדע לך, זאת רק תפורה סביבתית. אתה לא יודע אפילו מה הכוח של השולחן ושל הקיר שאתה אפילו יושב עליו. שולחן, שאומרים על שולחן, שאכלו בו, ולא דיברו בו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. מה הכוונה? זאת אומרת, מה זה זבח? זבח, הרי אתה, ברגע שאתה יושב לאכול, אתה בעצם מעלה קורבן. מה שהיה בבית המקדש, זה העלאת הקורבנות. העלאת הקורבנות שאנחנו מקריבים היום, היא באמצעות האכילה, אם אתה לא אוכל מתוך תאווה, אלא מתוך תיקון אותו בעל חיים, או אדם, או נפש, או נשמה, או בעיקר שגלומה ומגולגלת באוכל שבו אתה אוכל. עכשיו, הפעולות שאתה עושה בגוף, הגוף שלך, הרי כתוב הבורא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. עכשיו תבינו רגע מה הדברים אמורים. יש בית המקדש שהוא נמצא בהר ציון, הר המוריה, ששם יש תהליך שלם עם הסבר ומידות מדויקות של איך נראה בית המקדש. איך הצורות שלו, מה גודל המזבח, איך הוא בנוי. עכשיו תראו, כשיהיה לנו את האפשרות בעזרת השם, עוד פעם, בעזרת השם ובעזרת התרומות שלכם, תדעו, אל תחסכו במעשרות ותרומות. זה קודם כל, יש לי כאן, אני קראתי כמה דברים שהבבא סאלי כותב, ואני אמרתי את זה אולי כבר, ואני מוצא בתוך הספר שכתבו בו, אז אני מחבר את זה לאישיות הזאת של בבא סאלי, כמעט רוב הספר עוסק כמה אדם צריך למלות את יומו, את חייו בצדקה. הדברים האלה מסתנכרנים עם כל מה שאני יודע וכל מה שאני אומר, תחפשו כל רגע נתון במיוחד בעת הזו, בתקופה הזאת, לעשות צדקות. זה לא משנה איזה סוג, אבל הצדקה תציל ממוות. אנחנו היום מרחפת מעל כולנו סכנת מוות. וסכנת מוות זה לא רק לחיילים, זה גם לאזרחים. כי הממשל שלנו נגדנו, והוא פועל להעצים את ידיו ולהוכיח שהוא נגדך, רק שאנשים לא רוצים לקלוט את זה. לא מוכנים לקלוט שהממשל נגדם. לא רוצים, וזה גם בגלל אותו כישוף. אבל עכשיו, איפה בת שבע שהיא תרשום איפה תורמים? בת שבע, הנה היא רשמה למעלה, הנה גם יש פה את המספר, תסתכלי בהודעות, מי שכתבה איפה תורמים. זאת אומרת, אז עכשיו בתקופה הזאת תגבירו, תגדילו את התרומות. עוד מעט הכסף לא ישווה כלום. אתם תיקחו את הדברים האלה בשיא הרצינות. עכשיו, הכסף עכשיו שווה. למה הוא שווה עכשיו? אם אתה משתמש בו כרגע ועושה איתו צדקות, ואתה מבין שאין יותר פנסיות, אין יותר קופות גמל, זה הכל שקר, הכל יבחק לכם, הכל לא יהיה. תיקחו את זה בשיא הרצינות. וכל מי שחוסך ושומר לעוד שנתיים, לעוד חמש, לא יהיו. תזכרו מה שחיים אומר פה, הכל מוקלט, הכל מצולם. אנחנו לא מוציאים ולא בודים דברים מליבנו. אבל איך אתה משתמש בכסף שמחר לא ישווה כלום, והיום הוא שווה מיליארדים? כל שקל שווה מיליארד. למה הוא שווה מיליארד? כי עוד מעט זה יהיה נייר, הוא לא ישווה את המספר שכתוב עליו. אבל מה כן יהיה שווה? מה עשית איתו כשהוא היה שווה את המספר? זאת אומרת, אם עכשיו נתת 1,000 שקל מהמעשרות שלך, קודם כל, נתת מעשרות, עשית מצווה מהתורה, שהשם אומר לך, בחנון הנה בזאת. זה 1, 2, צדקה. צדקה תציל ממוות. כל יום תיתנו צדקה. תיקחו, שימו קופה, שימו 5 שקלים, 10 שקלים, 3 שקלים, לא משנה כמה, שימו בקופה, סוף החודש תעבירו. כמובן, לתרומות שנוכל לעשות את הדברים האלה. עכשיו, ואני בזה, ברור שלא נותנים להוציא את הפנסיה, אבל כדאי לכם להוציא, כי לא תהיה פנסיה. כל הסיפור הזה, מי שמבין לאן העסק הזה צועד, לאן הוא הולך, בזה ממש בקרוב. ואני מניח תראו, אני רק יוצא רגע ממה שהתחלנו לדבר. אמרתי לכם, ואני חוזר ואומר למי שלא שמע.
מי שהתחיל הושענא רבה, יצא הושענא רבה, הפתקים נמסרו. אנחנו אמרנו, יצא התופת לרחובות, ראינו בעצם פה יישום של תוכנית. היישום של תוכנית, עם מהי התוכנית, הם לא רוצים, הרי אם אנחנו לוקחים את אג'נדה 2030 של האום, אנחנו לומדים ממנה, הם כותבים אותה, זה הכל גלוי, ויש לי את האג'נדה הזאת, שהיא כבר מוטמעת בתוך תוכנית של המלל והבלל והחלל והשלל, כל השמות הקיצורי דרך של הבלמס והמלמס והחמאס, כל אלה תוכנית. והם אומרים לך, אחד מהתוכניות, שוויון מגדרי. זאת אומרת, אני רק זורק, מה זה שוויון מגדרי? זאת אומרת שאישה עם אישה זה שוויון, איש עם איש זה שוויון, יש להם בנים או בנות, עכשיו אלה שייכים, עכשיו אנחנו עוד מעט נראה לכם גם בסדרת הסרטים של הכישופים, איך הכל נמצא בכישוף. ואני עובד על זה עכשיו, ובדיוק מכין את התסריט הזאת שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, מה זה? מה זה, מה זה? מי זה אמר בולשיט ולמה? אפשר לדעת? יש פה אביחי, מי זה, מי זה פה? אני רוצה לדעת. למי אמרת בולשיט? רק שאני אבין רגע, על מה הוא מדבר? למי הוא מדבר? סליחה. טוב, אני... הבנתי, הבנתי. טוב, בואו רגע... אני חייב לראות את התגובות, כי יש בוטים ויש אנשים שנשלחים, כי אל תשכחו, אתם רואים את זה עכשיו בשידור ישיר. לי אין את הכוחות לשבת ולסנן אחרי זה את התגובות, ולכן אני מדי פעם לצערי חייב לעצור ולהסתכל על משהו. הוא אומר שהוא אמר על הרימון שזה שטויות, אז בסדר, אנחנו מניחים לזה פה. אבל באמת, תשברו את ה... בשביל שיהיה רצף של שיעור שאתם פשוט תפסידו חומר שלא תקבלו אותו בשום מקום, וזה מזון לנשמה. אז כדאי באמת שתשימו רגע את התגובות בצד, ובאמת שאף אחד לא יגיב עכשיו, לפחות ב-20 דקות הקרובות. ואז אנחנו בעצם נוכל לרוץ עם הרצף של השיעור, שהוא מפריע לאנשים שקשובים ורוצים לדעת את הדברים לאשורם, והם, כמו שאמרתי, סוג של מזון לנשמה. טוב, אז באמת, בלי תגובות, אם אפשר עכשיו. תשאירו, נשאיר לכם עוד מעט זמן לתגובות. אז עכשיו, בואו נסכם שאין תגובות, אני גם לא אענה. אם, אני אומר, תשימו לב, מי שקורא את התגובות ורואה תגובה חריגה, יכול אפילו לצלצל אליי, כי אני לא אקרא עכשיו את התגובות, ואני בעזרת השם ידע שיש פה בוט או מישהו שהסתנן לשיעור בשביל לחבל. אז בואו נמשיך עכשיו ברצף ולא נעצור. אז התחלנו להגיד ואמרנו שיש סביבנו המון דברים שאנחנו לא רואים בעיניים. עכשיו, מכיוון שאנחנו לא רואים בעיניים, אז זה לא אומר שהם לא קיימים. עכשיו, ואני חוזר, כשכתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. עכשיו, בתוכה ממש. עכשיו, תראו, יש את אותו בית מקדש. בית המקדש, מה הפעולה המרכזית שבו? היא הקרבת קורבנות. הקרבת קורבנות נעשית במתחם, מוגדר ומגודר, בחומות, שהוא נמצא ריבוע או מלבן בתוך ריבוע, וכל המידות שמה הן תמיד זוויתיות וישרות, וזה לא בכדי, ואני לא סתם מתייחס לזה כמו שאני... לוקח את זה ואומר
איפה זה נמצא מבחינת מידות. למידות האלה יש מסכת שלמה בגמרא, נקראת מסכת מידות. למידות האלה יש משמעויות. עכשיו, מכיוון שכל העבודה שלנו, אומרים חז"ל, בעולם הזה, היא תיקון המידות. תיקון המידות, זאת אומרת, היא גם תיקון באמצעות אותה מידות סימטריות של התיקון הכללי של כולנו. עכשיו תראו, כשאדם מתיישב לשולחן ואוכל, הוא בעצם, כשאין בית מקדש ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, הוא בעצם הופך להיות עכשיו הכהן הגדול, הכהן האדיוט, הלוי והשלל האנשים שעוסקים, הלוויים והכהנים שעוסקים כל אחד. זאת אומרת, בתוך הגוף מתבצע או מתבצעת פעולה בדיוק כמו של בית המקדש. עכשיו שימו לב, בית המקדש בעצם מאיר את תורו לכל העולם כולו. לכן החכם או היהודי או לא יודע, העברי, שהוא בעצם מקיים את המצוות והוא מבין את המצוות, את הטעם שיש במצוות, אז הוא בעצם מאיר את העולם כולו. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו במכה שנקראת חושך, אבל החושך הוא בעיקר במחשבה, הוא בדעת. זה לא חושך שאין פנס או אין אור. החושך המחשבתי נמצא, אתם רואים את זה לידכם. אתם רואים בן אדם מחושף, מאופנת, אתה אומר לו, תשמע, אין מגפה. הוא אומר לך, אני רוצה להרוג אותך, אני שולח את המשטרה, איך אתה מעיז להגיד שאני לא אשים מסכה? אחרי זה הסתבר לו שעבדו עליו עם המסכה, עבדו עליו עם הזריקות, אבל הוא ממשיך לדבוק באותה גאווה, למרות שחלק התעשתו, הבינו שהם אכלו אותה או עבדו עליהם, אבל זה רק בתוך חלק קטן מהעניין. אני חוזר רגע עכשיו, הפעולה של האדם שיושב לאכול. אבל אדם שיושב לאכול, הוא לא מודע לזה שהשולחן, כי אנחנו אומרים בברכת המזון, ידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם. ככה אתה אומר. לפני שאתה ניגש לאכול, ידבר. עכשיו, מה חז"ל או כל התנאים הקדושים לא הבינו מה שהם אמרו, ידבר אליי זה השולחן? זאת אומרת שתדעו, לשולחן יש פה. מתי הוא ידבר? כשאתם תעלו ל-120. על כל שולחן שישבת, במיוחד בשולחן שלך בבית, מה שכתבת עליו, מה שאכלת עליו, עם ברכה או בלי ברכה, ישמש כשולחן, יבוא להיות או הסנגור שלך או הקטגור שלך. אישה או איש שרבים על השולחן, זוג שרבים על שולחן, מיוחד שולחן של שבת, אין תקנה כמעט למכת. או מכתו, אם הוא פתח בריב על שולחן, במיוחד בשבת וחג. זה בדרך כלל מצוי בלילות הסדר של אומס וכל מיני כאלה, הצד הרגשי של הסיטרה עובד קשה יותר. זאת אומרת, הסדור של שולחן הסדר, שולחן השבת, שולחן האוכל, הוא יבוא ויעיד נגדך או לטובתך. אז אל תסתכל על חתכת קרש או על חתכת שולחן זוויתי, ישר או עגול, תדע לך שהשולחן שמה, אני גם ארחיב פעם על המילים שמורכב שולחן, הגימטריה שלו ואיך זה בנוי, והכל יבוא למקומו בשלום ואנשים יבינו בכלל מה הם עושים. עכשיו תראו, עכשיו מה קורה כשאתה אוכל? עכשיו אתה צריך לתקן את האוכל שבו אכלת. אפילו אכלת עכשיו פרוסת לחם. פרוסת לחם, תדעו למה אני תמיד אומר לעלות שעולים להר ציון, אומר להם, תאפו את הלחמים או שתקנו ממאפייה שהיא פחות תעשייתית. אם אתם יכולים לאפות לבד, ויש כמו כרמל היקרה וכמו עוד נשים צדקניות שבעצם אופות, ויש את מה שנקרא חלות, סליחה, את ההפרשת חלה שעושות, וזה הכל לדברים האלה. עכשיו שתבינו מה יש בקמח, מה הרעיון של הלחם. הרי אנחנו נמצאים היום, הלחם בשמו, זאת אומרת, על כל דבר שאתה אוכל, אתה מברך. עכשיו, אבל הברכה שכשאתה אוכל לחם, מתחילה להיות מורכבת. תאכל עכשיו תפוח, תאכל אבוקדו, תאכל ביסקוויטים, תאכל, זאת אומרת, בדגנים אתה כבר נמצא, אבל כל אוכל שתאכל, אורז או ספגטי או כאלה שבנויים ממזונות, אתה מברך, ברוך אתה השם בורא מיני מזונות או פרי האדמה, ואתה לא עושה שום פעולה. זאת אומרת, עכשיו, כשאתה הולך לאכול לחם, אז אתה, וואו, אני רואה שעכשיו שיבשו את השידור, אז בואו נראה, אצלכם שובש,
ימח שימם ושם זכרם, אני אומר שכל המשבשים האלה, למינם ומיניהם, כל העמלק והסיטרה אחרה הזאת, באמת תגידו אמן, אפילו שאתם לא רואים את השידור, הם משבשים, כי אתה מגלה את הסודות, וכשאתה מגלה את הסודות, הם חייבים לשבש. כן, אני רואה, אני אמתין רגע עוד שנייה, אתם שומעים אותי אבל, נכון? אז אני אומר שאנחנו צריכים, תדעו שכוח הציבור, שהרי הם פוגעים בנו בכוונה, ואנחנו עם כוח רוחני, תזכרו, מה אומר יוחנן לששת בניו? אנחנו הולכים להילחם במתייבנים, ואנחנו הולכים, והמלחמה ביוונים היא רוחנית, זאת אומרת, מי שמשבש, אני עכשיו מברך אותו במרכאות, שכל אצבע שלחצה או פה שדיבר לשבש את השידור הזה, ואתם תגידו אמן, וזה לא משנה אם הוא שבק, אם יש לו ברית מילה, אין לו ברית מילה, שכל אצבע כזאת תקפה לו, לא תעבוד לו, כל פה, כל פקודה שהוא נתן לשבש שידור, הפה הזה יקבל שיתוק, והידיים יקבלו שיתוק, ואם הם יעשו תשובה, ויגידו, וזה אז שיחופר להם, אבל עד אז כל חיבול, כל חבלה של השועלים בקרמים, שהשם יפגע בהם, ולא תהיה תקומה למכתם, כל עוד לא יעשו תשובה. אז תגידו אמן, אין בלבכם, אין בשידור, כי האמן שלכם בורא את המלאך, אנחנו במלחמה, מי שלא הבין, והמלחמה היא רוחנית, הם משבשים בכוונה, הכוח שלנו עכשיו, בדברים שאני אומר, ואומר נגדם, אז שהקדוש ברוך הוא, קודם כל שיזהרו, אני מזהיר אותם לפני, אם הם ימשיכו לחבל, שזה מה שהשם יעשה להם, ובדרך כלל הברכות שלי תופסות, אז כדאי לכם מאוד להיזהר. אל תשכחו, ואני מערב פה גם את החלבן, שנמצא פה לידי. אז כדאי לכם להיזהר ולהפסיק עם השיבושים המגילים שאתם יוצרים פה. עכשיו טוב, אז וזה עברנו עכשיו לצד השני של הדברים. עכשיו, מבחינה רעיונית, מבחינה עניינית, אז אמרנו שאתה יושב לאכול בשולחן, זאת אומרת, אתה את כל הברכות, אתה מברך ברכה קצרה, ואתה לא, זאת אומרת, ואתה אוכל בסובע. מה קורה כשאתה אוכל לחם? לחם יש פה טקס. הטקס מתחיל בזה שאתה הולך נוטל ידיים, ואתה צריך לדעת איך ליטול את הידיים. זה לא בסך הדעת. אתה מתרכז, לוקח מים מיד ליד, ואתה אחר כך כשאתה בא, אתה עושה שלוש ברכות לפני הלחם, אחד על המים, אחת, אתה אומר, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון, שאתה בעצם נותן לכל חי כרצונו, כרצון זה אותיות צינור, נותן לך עכשיו צינור של שפע, שיש לך את האוכל, אתה צריך לברך מכל הלב והנשמה שלך. עכשיו תראו, ואז מה קורה? כשאתה בא ואוכל, עכשיו, זאת אומרת, לא, אתה מברך, אז אמרנו שלוש ברכות על המים, פותח את ידיך וברוך אתה השם, המוציא לכם מן הארץ. שלושת הברכות האלה הם ממש טקס. הולך למים, שם, מנגב, תשים לב שהטיפות של המים יורדות לך בין האצבעות, אתה מכוון את הידיים גם בנטילת הידיים ככלי, כי יש בזה, תדעו לכם שבן אדם שנכנס לעוני או לבעיות כלכליות, כי אני זה אותיות על נטילת ידיים. אם אתה לא נוטל ידיים ולא נוטל את ידיים, אתה יכול להגיע לעוני. זאת אומרת, ואין עני אלא גם בדעת. זאת אומרת, אתה מפסיד. כי כשאתה מבקש, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון, אתה מבקש צינור רוחני ואליו דווקא כלכלי. זאת אומרת, עדיף לך להיות חכם בדעת, ועם זה גם הפרנסה תבוא. אבל שאומרים, הכוונה היא להביא אותנו לשפע של המתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. זמרנו שעל הלחם יש ברכה מיוחדת. עכשיו, גם הלחם, יש בו כל כך הרבה פעולות לפני שהוא נהיה ללחם. זאת אומרת שגם כל ה... רק שתבינו, כשעל כל הדפקטים האלה של האוניברסיטות, שיש פה אנשים אפילו עם כיפות שלומדים באוניברסיטה, והם לומדים ממש את השטויות של של האדם הקדמון ושל ההתפתחות האבולוציונית שלו מהקופיף הקטן,
לקופיף הגדול, והם נשארו בעמדת קופים, וכולם נמצאים בספארי של החיים, אבל יש להם תואר, זאת אומרת, אורנג אוטנג בצורה של פרופסור, שימפנזה בצורה של דוקטור, וכל מיני שמות, וארכיבישוף, וזה, כולם קופים, כי הם מאמינים שהם באו מקוף, זאת אומרת, הגן שלהם הוא קוף, ולכן הם כולם גם כרגע קופים, ואומרים שהקוף הוא אחרי בן אדם, זאת אומרת, אז לכן צריכים להבין איפה אנחנו נמצאים. עכשיו, אותו קופיף, אותו עניין של זה, הרי מי שיפעיל טיפת דעת, נגיד שהיה, בוא נלך לפי הסדר המטורלל שלהם, שיש קוף, תגידו, מאיפה קוף ידע קודם כל, שידע, נגיד שהיו שיבולים, מאיפה הוא ידע שבשיבולת צריכים בשביל להגיע ללחם או לעוגה או לביסקוויט, יש לפחות 200 פעולות לעשות. זאת אומרת, אתם רוצים להגיד שאותו קופיף, זה הרי לא... עכשיו, כשאתה רואה את תורת ישראל ואתה מבין את האותיות שמהם מורכב הלחם, אתה כבר מבין את ההשגחה הרוחנית שנמצאת בלחם. זאת אומרת, לחם, השורש שלו זה מלשון להלחים, לחבר. השורש שלו גם מלחמה, וגם החלמה מתוך מחלה, וגם מחלה. כל האותיות האלה יוצרות את כל מה שהבן אדם עובד. זאת אומרת, המחלה זה אותיות הלחם. ההחלמה, באותם אותיות, רק תשדה אותם, גם באותיות הלחם. הלחמה, זה גם באותיות הלחם. מלחמה, זה גם באותיות המלחמה. זה גם באותיות הלחם. זאת אומרת, כל מה שאתה עובר וחווה בחייך, מיוחד שאתה יושב עכשיו לשולחן, יש מלחמה. יש החלמה ויש מחלה. אם אתה לא נזהר. אם אתה לא נזהר בלברך, כמו שאמרנו, את כל הברכות, ואתה אוכל בלא ברכה, איש או אישה שאוכלים ולא ברכו, כאילו אשקו וגזלו משולחנו של מקום, מקום זה שמו של הבורא. עכשיו תבינו, הדברים האלה, כשאתה רוצה להבין רגע שהכל נמצא באותיות, הכל, גם הכישוף שלהם נמצא באותיות. עכשיו בלחם, כשאתה בא ויתיישב לאכול, אז זאת אומרת, תזכור, אתה עכשיו נמצא בבית המקדש. איך אתה נמצא בבית המקדש? אתה עכשיו מסו בבית המקדש, עבודה עיקרית, את הקורבנות, יש קורבן התמיד, קורבן, עכשיו, מה הקורבן שאתה מעלה? אתה עכשיו, כשאתה, שימו לב, כשאתה לוקח עכשיו אפילו, נגיד, כבשה, או אתה רואה את זה בשר טלה, או בשר שוארמה, או בשר, אתה מבין שהטלה הזה, או האודו הזה, או התרנגולת, או השניצל, או החסה, הם נמצאים פה בגלגול. זאת אומרת, הגלגול הוא בארבעה שלבים, בין הדומם, בין הצומח, בין החי ובין המדבר. אתה בעצם, שאתה לוקח עכשיו מארבעת הסוגים האלה, זאת אומרת, חוץ מהדומם, כמובן הדומם זה המזלג שמשרת אותך, או הצלחת, זה הדומם, גם הוא היה פעם סוג שזה גם במים, אתה שותה מים, גם הם היו בני אדם, גם הם היו פעם פה חיים. עכשיו, אז המוח לא כל כך מצליח להבין את זה, אבל זה כל הרעיון של העולם המתגלגל הזה. עכשיו, כשאתה מבין רגע את המהות, כשאתה בא עכשיו, אז לא ביקשו ממך לברך מצוות אנשים מלומדה. לא ביקשו ממך שתעשה עכשיו איזה טקס פגני או טקס אחר בשביל לאכול לחם. לכל דבר יש משמעות. זאת אומרת, הנטילת ידיים, עכשיו גם כתוב שאתה צריך לחסות את הלחם כשאתה מברך. למה יש בשולחן שבת את הכיסוי של הלחם, והוא בדרך כלל רצוי שהכיסוי הזה יהיה סופר מפואר וסופר מכובד, כי הלחם יש לו כבוד. ולכן אתה צריך לכבד אותו. וגם אומרים לך, שאנשים לא מבינים את זה, אומרים לו, תשמע, למה צריך לחסות את הלחם בברכת המזון? אז אומרים לך שהלחם לא יתבייש. אז רגע, הלחם לא יתבייש, זה לא... זה בסוד, אבל אומרים את זה, לומדים את זה לפעמים בישיבות, שהלחם לא מתחסה אותו. ככה אומרים, מה עומד מאחורי זה? את זה לא מסבירים. עכשיו תראו, אז הקטע הוא, כשאנחנו נמצאים עכשיו בתוך כל הרעיון הזה של האכילה, שאתה בעצם באמצעות הפה והלשון והנשמה, הרי הנשמה שלך היא עשויה מאש, אז זה נקרא אש התמיד אשר על המזבח לא תכבה, תוקד ולא תכבה.
עכשיו, משתמשים בזה בהרבה דברים, אבל קודם כל, האש על הלשון שלך, זאת הירידה, זה הכבש, שיש מי שמכיר את המסבח, יש כבש שבו עולים עם העולה התמימה, ואחר כך שוחט, זאת אומרת, שוחטים אותה, מעלים אותה למה שנקרא למזבח, ושם האש מעלה ויוצא ריח ניחוח אישה להשם. עכשיו, אז אותו דבר אתה עובר עכשיו באכילה שלך. זאת אומרת, בית המקדש הוא אצלך בבית. השולחן, אם נטלת, יש כיור, זה גם בבית המקדש יש כיור, גם בבית שלך יש כיור. בבית המקדש יש נטלה, גם בבית שלך יש נטלה. אתה נוטל ידיים, שם בבית המקדש הם נוטלים גם את הרגליים, אבל פה, אז אתה עושה את זה בזה שאתה מתקלח. אחר כך זה ככה הולך לצד של האכילה, יש לך את הלעיסה, יש לך את הבליעה, ויש לך את מה שמתרחש בתוך המעיים, זאת אומרת ההפרדה הזאת בין אותו סטייק שעכשיו אכלת, או שניצל שעכשיו אכלת, זאת אומרת מה שקורה בתוך הגוף זה ניסי ניסים ופלאי פלאות, שאתה פשוט לא מבין איך זה יכול להיות. כי הדברים האלה הם חייבים, אנחנו צריכים להבין, שהבריאה של הבורא כל כך חכמה, כל כך מיוחדת, שאתה רק אומר, מבשרי אחזה אלוה. זאת אומרת, אתה יכול, רוצה לראות את הבורא עולם, מסתכל על איך אתה אוכל, איך אתה חי, על זה שהוא נתן לך לאכול, על זה שאתה יכול לטעום, על זה שלא כואב לך כלום, על זה שאתה יכול ללעוס, על זה שאתה גם יש לך זכות לתקן נשמות או נפשות אחרות שתמונים באותו דבר. ברגע שאתה אוכל, עכשיו מה קורה, אז דיברנו, תכף אני אחזור ללחם, שהלחם, למה הוא בעצם, הלחם, ויש שני דברים, הלחם, שעליהם יש לך מצווה מורחבת, ויש דבר נוסף שעליו גם המצווה של הברכות הן מורכבות, לא כמו הלחם, אבל זה היין. היין אתה צריך לעשות סברי מרנן, להרים כוס, ולברך, אפילו שאתה בתוך סעודה, אפילו שאתה בירכת על הלחם ונטלת ידיים, היין מקבל ברכה משל עצמו. זאת אומרת, עכשיו, התחלתי לדבר כבר קודם, ואמרנו שהיינות שמוכרים לנו היום, הם מסוכנים, והם לא עונים להגדרה של יין. אנחנו שותים אלכוהול עם חומרים מסרטנים ומסוכנים, ובכלל רוב היקבים שייכים לאותו רוטש ילדים, ואם תסתכלו טוב על הלוגו, אתם תמצאו שם את הפירמידה שלו. אני אעשה, ברגע שיהיה לנו פה את היכולת, אני אראה לכם איך הסמלים שלהם זה לוגויים של גישוף. והיין שהוא בעצם, וגם הלחם, אני רוצה שתדעו שהלחם שאנחנו אוכלים היום, אתם רואים או שיש לכם שיבוש? הלחם שאנחנו אוכלים היום, אני רוצה רק שתבינו, קודם כל הוא עובר המון פעולות עד שהוא נהיה לחם, אבל הלחם שאנחנו אוכלים היום הוא בעיקר לחם המילני שהוא דבק. עכשיו, מהחיטה אפשר לעשות המון דברים. עכשיו תראו, למשל הלחם הלבן. הלחם הלבן הוא המצאה של השנים האחרונות, של נמצא כנראה במאה שנה האחרונות, או 200 שנה האחרונות, כי הלחם שאנחנו קוראים לו לחם רוסי, או לחם מלא, זה הלחם האמיתי. כי ככה צריך לראות לחם. זאת אומרת, אבל מה הם עשו? בשביל להרוויח, אז הם בעצם, וגם בשביל לפגוע בבני אדם, הם ייצרו את הלחם הלבן, זאת אומרת, הפיתות למיניהם, נכון, הם טעימות, והכל בסדר, אף אחד לא יוצא נגד הלחם הלבן, רק אבל שתדעו שמבחינת תזונתית, הוא יכול להשביע, אבל הוא גם פוגע. זאת אומרת, הוא ייצור לאנשים, מיוחד מילדות, אם הם יאכלו הרבה לחם לבן, אז תדעו שזה, הרי, איך המחלה הזאת נקראת? היא נקראת גלוטן. המחלה הזאת, זאת אומרת, כשרוצים להגיד מה יש בלחם, הם חייבים לפרסם גלוטן. למה יש בזה גלוטן? עכשיו תראו, אין לי פה את היכולת לצלם ולהראות לכם, אבל בעזרת השם אני אעשה את זה
כשיהיה לנו אולפן או זה, אני אדגים לכם איך החיטה נראית שאתה מוציא אותה, ואיך היא צריכה הקליפה שלה, ובכל איפה נמצאים, בכל דבר בתזונה או בערכים שיש בלחם, לא רק הערכים התזונתיים שאנחנו אומרים שיש בלחם, הפחמימות, אלא הערכים בעין של הערכים הרוחניים שיש בלחם, ועל זה אנשים לא נותנים את הדעת. הדבר של, בצד של הערך הרוחני, שאתה אוכל לחם לבן, הוא איבד הרבה מהערך הרוחני שלו. כי הוא בעצם עבר פעולה הנדסית, ששם בעצם אתה סופג המילנים, חומר לבן, שהוא, היו מייצרים, וגם היום מייצרים ממנו דבק ממש. כי זה מדביק את המעין. ולכן מי שיכול להימנע מלחם לבן ולהתרכז בלחם מלא, עכשיו בלחם מלא, גם כן שתדעו שבבית המקדש הייתה מאפייה, והמאפייה הזאת היא נקראת לחם הפנים. מה זה לחם הפנים? יש לזה כמה פירושים, אבל אני אגיד לכם מה הסגולה של אותו לחם. קודם כל, תקשיבו טוב, אפו אותו בערב שבת, ועד ערב שבת של שבוע לאחר מכן בבית המקדש, יש, הלחמים היו ארוזים בצורה של, על מגשיות מאוד מעניינות, והלחמים האלה, ברגע שהיו יוצאים מהתנור, כמה דברים מופלאים היו בהם. הראשון, אנחנו היום אוכלים לחם שהקשה, החלק הקשה נמצא מסביב, והחלק הרך נמצא בפנים, נכון? יש את הבצק שנמצא בגלל שהלחם נאפה מהאש בחלק העליון שלו. בלחם של בית המקדש, וזה, תדעו לכם, זה חידושים, לא תשמעו את זה בשום מקום, זאת אומרת, אנחנו, זה אולי ידוע לכמה אנשים, רק מי שעסק כמוני, אני עשיתי סרט על בית המקדש ולמדתי על בוריו, איך המקדש בנוי, ואני אראה לכם את זה בזמנו גם את הסרט. אז מה היה היופי שבלחם? זאת אומרת, בצורה ניסית. בחוץ היה החלק הבצקי, והבפנים היה הקשה. זאת אומרת, לחם מיוחד, נקרא לחם הפנים. הקשה בפנים, כי הוא נקרא הפנים, משון הבפנים. כל הבפנים קשה, ומסביב רך. זה, אז עכשיו, אז תבינו, אז דבר מופלא שהיה בזה. עכשיו, הלחם היה יוצא, יושב על מגשים, והיה נשאר חם עד ערב שבת, ואז אופים מחדש. כל שבוע אופים את לחם הפנים. עכשיו, זה היה מאפייה. עכשיו, גם אצלכם בבית צריכים לאפות, כי אישה יהודיה, בדרך כלל לא היו הולכים לקנות חלות, אלא אופות את החלות, כי באפייה של החלה יש הרבה סודות ותיקון העולם כולו, כי הלחם הוא בעצם שיצר את כל המלחמה הזאת של העולם שלנו, את כל עניין של עץ הדעת. אמרנו בשיעורים קודמים, מי שזוכר, שעץ הדעת מורכב מארבעה עצים. למה? עץ הדעת, טוב ורע. זאת אומרת, אז יש לנו עץ, יש לנו דעת, יש לנו טוב ויש לנו רע. עכשיו, איך העץ הזה היה? זאת אומרת, השיבולת שאנחנו מכירים היום, שמגיעה אולי לפעמים למטר וחצי, שתי מטר יכולה להגיע שיבולים, אם במקומות גידול מיוחדים, זאת אומרת, אבל בדרך כלל הממוצע שלה הוא מטר, מטר ומשהו. זאת אומרת, השיבולת הייתה בעצם עץ. היא הייתה נעוצה בתוך עץ הדעת. יחד איתה גדלה הגפן. ויחד איתה גם גדלה התאנה, זאת אומרת, עץ אחד שהביא ארבעה דברים. עכשיו, והדברים האלה, מבחינת הרעיון, זאת אומרת, אז הם בעצם, פה התקלקל העולם, כי בעצם הערבוב של היין, של הגפן, ושל הלחם, ושל התאנה, שזה העניין של זה, ועוד על הרביעי, יש ויכוח גם בגמרא, אבל אנחנו יודעים, אני יודע בוודאות, על פי הסוד, שחיטה מלשון חטא, כי חיטה זה גם
החטאת המטרה. זאת אומרת, חיטה ויין בגפן, שניהם היו שם. זאת אומרת, גם בחיטה, גם בגפן, יש המון סודות, מבחינת שאנשים אפילו לא מודעים ולא יודעים אותם. בלי נדר, נעשה על זה שיעור, על חיטה בנפרד, על הגפן בנפרד. אתם תראו, זה מתוק מדבש, וכל כך הרבה דברים יש לדבר עליהם, ולהביא אותם, שאנשים פשוט לא... הם לא מכירים את כל הדברים האלה. אני בטוח שרובכם פה שומעים לראשונה את כל מה שלימדתי פה היום. וזה יש לכם ולנו את הזכויות האלה, זה הכל יורד לנו משמיים, זה זכויות אדירות אחרי חצות לילה, לשבת ולשמוע שידור ושיעור תורה. זה אומרים מי ששומע אחרי חצות, חוט של חסד משוך עליו למחרת כל היום. זאת אומרת, אתה או את נמצאים עכשיו בחסד ממש, בחוט של חסד, ולקחת את הדברים האלה בפרופורציה רצינית, כי אלו דברים שחייבים ליישם, לא רק. עכשיו, באותו התרכובת שאני חוזר רגע להכנת הלחם, זאת אומרת שמכיוון שהחטא ומי שלעס את אותה חיטה לראשונה הייתה אישה, היא בעצם זו שקלקלה את העולם יחד עם הנחש. זאת אומרת, הנחש יש לו את הצורה של הגפן, והוא היין, והאישה לקחה את הבצק הזה, את הלחם, זאת אומרת, והיא אכלה ממנו. עכשיו, מה קרה? פה בעצם הרבבה בין העולמות, והערבוב הזה בין העולמות, הוא בעצם יצר את הקלקול הגדול של הטוב והרע נהיו ביחד, ולך תפריד ותברר ביניהם, כי היום מה שנראה לך טוב, מחר הוא רע וההפך. הרבה דברים אתה לומד, איך אתה יודע מה זה דבר טוב, איך את יודעת מה זה דבר טוב, הכל ניכר מתוך הרע. אם אתה רואה כמה דברים רעים, אז אתה ישר מבין מה הדברים הטובים. זאת אומרת, ההבדל בין הטוב והרע, זה הדברים נמצאים בדברים האלה. אז אני אומר, בוא נעזוב את ה... עכשיו תראו. אז עכשיו, כשהאישה עושה את ההפרשת חלה, זאת אומרת, למה באישה רצוי שהיא תאפה ותקנה קמח מלא? החלות רצוי שיהיו מקמח מלא. איך, והאישה צריכה ביום חמישי בערב לעשות את אותה הפרשת חלה. זאת אומרת, מה היא בעצם הפרשת חלה? שבעצם פה מתקנים את העולם. הרי אמרנו שהכל נמצא במילים, אז מה זה חלתו של עולם? זאת אומרת, אמרנו שהלחם מורכב מאותיות החלמה, מחלה וגם החלה. עכשיו, אז חלתו של עולם זה התחלתו של העולם, אז צריכים להחזיר את אותו עניין של תיקון אחורה. כי להחלה, אז החלה זה מלשון להתחיל, ההחלה, לא להכיל בכף, בחטא. החלה זה אי קלקלה חלתו, זאת אומרת, התחלתו של עולם, והיא מתקנת באמצעות הפרשת החלה. זה לא לגברים, יש גברים שיושבים, ראיתי איזה אנשים, לא נורמלי בכלל, ואני אומר להם, תגידו, אתם קלקלתם? מה אתה מכנס את עצמך לקטרוג? למה אתה נכנס לאיפה שנשים מפרישות חלה? אסור בשום אופן לגבר להיות שם, כי הוא אז אומר, אני קלקלתי יחד איתה. לכן, פה צריכים לשים לב, הפרשת חלה היא לא טקס כלכלי, לא צריך לשלם על זה שקל, יש כאלה שלוקחים על אירועים כאלה, הפרשת חלה בשום פנים באופן לא מוציאים על זה כסף, התיקון הוא בעצם צריך לעשות שאין בו את יצר הרע, כסף הוא יצר הרע, ולכן הפרשת חלה שאנשים הולכים לאירוע, תדעו לכם ומשלמים על זה כסף, על אותה הפרשת חלה, הם לא זוכים במצווה הזאת, היא לא זוכות גם. זאת אומרת, אצל כל מי שמארגן הפרשות חלה, זה בצד כלכלי, לא שייך. אתה יכול לקחת על הוצאות של אולם, הוצאות של זה, או שתחפש תורם, ולא שתעשה את זה לבד, או איפה שאתה יכול לעשות את זה. רגע. שנייה. עכשיו. אז עכשיו תראו, אז הפרשת חלה היא טובה, כי בדרך כלל לוקחים, הרי זה גם, למה זה מתקן את העולם? כי כתוב שהשיעור, זאת אומרת, מה מפריד בינינו לבין הגאולה? בפשט, כאילו, השיעור שבאיסה הוא שמעכב. ככה
אנחנו יודעים מהי הגאולה, מהו תמצית הגאולה, הוא בשיעור שבעיסה. העיסה הזאת של הקמח. יש דבר שנקרא יצר הרע. כל עוד היצר הרע יושב בלחם, זאת אומרת שעדיין לא נגאלנו. לא הגיעה הגאולה. עכשיו, כשאנחנו רוצים לתקן, ורוצים להבין מה אנחנו עושים, אז הדברים הם באים, למה אומרים שנשים צדקניות הם אלו שתבן את הגאולה? בזכות נשים צדקניות נגאלו, וגם יגאלו, זאת אומרת, אז חלק מהנשים הצדקניות שידעו בכלל מה הן עושות. עכשיו, העניין הוא, שהרי פתחנו את ספר שמות, אפרופו נשים צדקניות, איך שפתחו בעמוד הראשון, אנחנו נקרא את זה, איך שמתחילה פרשת שמות, הוא שקם מלך חדש שלא ידע את יוסף. זאת אומרת, מה זה לא ידע? יש מישהו שלא ידע את יוסף? ברור שהוא ידע. הוא ידע, אתם יודעים שנקרא, הידיעה היא גם מגע. כתוב שהאדם ידע את אשתו. זאת אומרת, ואז נולדו קין והבל. אז הידיעה היא לאו דווקא, הרי זה יצא דעת. ברוך אתה, אדוני מלך עולם, שהכל נהיה מדבר. אז אותו יצא דעת, אותה ידיעה, היא גם סוג של מגע. כנראה מעוטטים לי משמיים ל... להוריד את המינון. כתוב סוד השם ליראיו. ומי ששומע צריך להיות יראי השם, על באמת. אני יודע שיש מניעות, אז צריך להוריד בפרופיל של הידיעות. של הפצת הסוד. אז ככה, ממש התייבש לי הפה. בקיצור, הקטע הוא שמבחינת הרעיון, הקלקול של העולם נעשה בלחם. התיקון שלו יעשה גם בלחם. והעניין הוא ש... נבין רגע את הפעולות. כשאת, או בדרך כלל נשים, אמרנו נשים צדקניות, כשהתחיל הסיפור של יוסף, כתוב, המלך לא ידע את יוסף. אחר כך כתוב, אבל התחכמה למי? לא. הקדוש ברוך הוא קבע בתורה המצווה הראשונה, פרו ורבו ומלאו את הארץ. מצווה הראשונה שהאדם מתחייב בה, כי למה? כי כמה שיותר תהיה בחייה ורבייה, העולם יתקן את עצמו, והעולם מבחינת הרעיון יגיע לשלמותו ויחזור לאותו מקום שהוא היה לפני הקלקול הגדול. ואמרנו שהקלקול התחיל בעץ הדעת טוב ורע, שהתערבב בו הכל. אז העניין של הפריאה ורבייה, היא בעצם הייתה בעם ישראל עד שני הדורות האחרונים. זאת אומרת, במשפחה של עבריים לא היו פחות, נגיד שנערה או בחורה התחתנה בגיל 16-17, זה הגיל שבאמת צריכים להתחתן. אל תגידו לי שהם ילדותיים, אל תגידו לי שום דבר, והם לא יודעות עדיין מה העולם, כי הם לא צריכות לדעת מה העולם. העולם שלך או שלה, במקור שלו, לא בתקופה שאנחנו נמצאים היום, אנחנו רחוקים מזה מרחק שמיים וארץ, כמעט. לצערי, כי הם קלקלו והצליחו להגיע לקלקול עצום. ועכשיו תבינו רגע איפה נמצא גם התיקון של אותו קלקול.
זאת פרור, זאת אומרת, ספר שמות, שמות הוא מלשון נשמות. עכשיו, בשביל זה גם עושים את תיקון השובבים. למה תיקון הנשמות הוא בשובבים? מהו התיקון השובבים? זה זרע לבטלה. היום רוב הנשים והגברים מוציאים זרע לבטלה על בסיס יומי. ועכשיו, הזרע לבטלה זה בעצם היה אמור להיות ילדים, היה אמור להיות נשמות. ולכן עושים את תיקון השובבים, שהוא בעצם בא על אותו קלקול. עכשיו, לא ארחיב בזה כרגע, אבל אני רק לוגע את זה, שם את זה כראש פרק, אולי ניגע בזה בשלב יותר עבורך. עכשיו, מה קורה? זאת אומרת, נערה בת 16 ובחור בן 18, או זה, בעולם האמיתי של בורא עולם, כמובן, תיקחו את העולם הבדואי, בשביל להבין איפה היינו צריכים להיות. זאת אומרת, גבר היו צריכים להיות לו לפחות אישה או שתיים, והפוטנציאל שלו מינימום 10-20 ילדים מאישה אחת. זאת אומרת, ואם הוא לא מסוגל מאישה אחת, אז עושים את זה כמו שאבותינו הקדושים, עשו את זה עם 4 נשים, יש לנו 4 אמהות ו3 אבות. זאת אומרת, ואז כל הרעיון הוא של ריבוי אנשים לגבר, זה לא מבחינת תאווה, אלא מבחינת איך שאישה בנויה ואיך שאיש בנוי. זאת אומרת, הוא בנערותו לא צריך, זאת אומרת, הוא יכול, בבחרותו הוא יכול להביא 10 ילדים. אישה מוגבלת גם מבחינת הזמן, אגב בגאולה, שניהם יביאו כל יום, זאת אומרת, הוא כאבא והיא כאימא, 6 ילדים. זה לא כמו שאתם חושבים היום, זה הריון פלאי, ולא יהיה הוא קל, יהיה הריון קל, וכל יום 6 בקרס בשביל להשלים את כל החוסר הזה שאיבדנו של אותם נשמות, שאיבדנו במהלך הדורות מבריאת העולם, במיוחד שקלקלו. אז זאת אומרת, לכן יהיו 6 בקרס. הדברים האלה צריכים להיות שם. זאת אומרת, היום הם המציאו חוקים. החוקים התחילו בחוק הביגמיה. זאת אומרת, בישראל, זאת אומרת, גבר שישא 2 נשים, הולכים אותו לבית סוהר. ואם הוא ישא 20 נשים, הוא בכלל נחשב לבן אדם קרימינל ועבריין. כי התשקורת שמגויסת לעניין הזה, כי חוק הביגמיה הוא חוק שנוגד את היהדות או את העברי או את התורה כולה. זאת אומרת, וברגע שרבנים מסכימים לחוק הזה, הם נותנים מעל בתורת משה. זאת אומרת, הם מועלים, וגם אותו רבנו גרשום שמצוטט, הוא אחד מהשקרים הגדולים של האילומינצים. זאת אומרת, הם הולכים נגד הבורא. נגד הבורא זה בדיוק כמו שבמצרים. אותו פרעו, זה ששולט בנו היום, עם הכסף, עם העבדות, עם השיעבוד. איך משעבדים אנשים? הופכים אותם לבעלי חובות. איך הופכים אותך לבעלי חובות? אומרים לך שדירה שאתה צריך לשים לך מעל הראש, שלא תתקרר בקור, ושזה, הדירה צריכה לעלות 1,000,000 שקל. חדר עולה 1,000,000, זאת אומרת, אתה צריך 3, אז זה 3,000,000, זאת אומרת, ואם אתה מרוויח 10,000 שקל לחודש, שזה משכורת ממוצעת, זאת אומרת, 10-15, נגיד אתה ואשתך מרוויחים 20,000, הלכתי זה ממוצע שמרוויחים היום. זאת אומרת ששניכם ב-20,000 שקל, זאת אומרת, אין מצב שהרי היום בעולם הפתוח והשוויוני, לך יש רכב, לה יש רכב, זאת אומרת, מה-20 כבר ירדו 5 לשתי המכוניות. אחר כך, זאת אומרת, עם כל ההוצאות, זה כבר ירדו כמעט 6,000 ירדו, אז נשארו 14. ואם תיקח עכשיו את העול הגדול ביותר, זה או משכנתה, או שאתה צריך לצבור חלק מההון לשלם, זאת אומרת, מה-16 אתה כבר נכנסת לשיעבוד בשביל אותה דירה שרכשת, בלי שאתה בכלל שם לב. עכשיו, וזה יכול להיות אחרת, כי עכשיו, רוב הכסף שלך ילך לחומר וללבנים. זאת אומרת, הלבנים שמהם מורכב הבית, ואותו חומר שמדביק את הלבנים, ואת אותו חומר שאתה צריך שיהיה לך בבית, כי אתה מתחיל להיות בעל חוב. נכנסת לבית, אתה כבר חייב
למס העירייה, הארנונות, אתה כבר חייב לחברת החשמל, ואתה כבר חייב לחברת המים. עכשיו, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא גם את האדמה נתן בחינם, גם את המים נתן בחינם, גם את החשמל נתן בחינם. הם עובדים עלינו בעיניים, הם לא מייצרים שום חשמל. החשמל נמצא בצורה רגילה באוויר, כל אחד יכל היה לייצר לעצמו את החשמל, אבל בתוך עידן השקר המוחלט, אנחנו אפילו לא מודעים לזה שאנחנו יכולים לחיות בלי כל השיעבוד של פרעה של היום, ויכולנו לחיות בלי להוציא שקל לרשויות האלה. עכשיו, כמובן שצריך לשלם איזשהו מס, בשביל שיהיה תשתיות וכל מה שקשור לו, אבל, זאת אומרת, המס צריך להיות צודק. מה זה אומר מס צודק? אם הרווחת, אז תפריש כך וכך, אבל מסכום מסוים. זאת אומרת, אם אתה היום מרוויח 20,000 שקל, זאת אומרת, אז הברוטו שלך חייב להיות 40,000 שקל. 20 גנבה לך המדינה. אז אתה כבר שיעבדה אותך, כי הפכה אותך לבעל חוב. המדינה גנבה לך בשם של ביטוח לאומי, של כל היצורים האלה שהם קוראים להם, אבל אני אומר, אתה ואשתך הרווחתם 40, זאת אומרת, נשאר לכם 20, 10 לכל אחד, שזה ממוצע של לחיות נורמלי. כאילו, מה זה נורמלי? לחיות רגיל. אם לא, אתה לא חי. כאילו, אם אתה חי ב-5,000 או 10,000, פשוט הרכיבו אותך, קברו אותך, נתנו לך דירה של עמידר, נתנו לך 2,500 או 4,000 שקלים, ואתה משועבד להם. כי ברגע שאתה עשת כפו, אז יגידו לך מחר, לך לפסיכיאטר, אתה תלך, לך לרופא אורתופד, אתה תלך. אתה פשוט משועבד למערכת מכל כיוון בשביל לקבל, אתה חייב כל הזמן להיות באותה מערכת רפואית, שהם קוראים לה את שם הבורא, אני לא רוצה להגיד את השם הזה, כי הם רואים בריאות, אבל זה בריאות, זה פרות, זה משהו אחר לגמרי, זה חלק מהכישוף והשיעבוד. זאת אומרת, אם אתה רוצה רגע להתעורר על עצמך, אז תבין שכל אלה שחיים מהם, הם משועבדים להם. זאת אומרת, אתה מקבל קצבת ילדים, אתה מקבל זה, אז אתה שם את הילדים במוסדות שלהם, ואז הם מזריקים לך אותם. אתם לא שמים לב, אבל הכל נמצא במעגל קסמים שמשעבד בלי סוף את כל העם הלא חכם הזה, שלא מבין בכלל מי ימינו ושמאלו, ולא מבין איפה הוא חי. עכשיו, הדברים שנאמרים פה, הם אולי כבדים או קשים לשמיעה לפעמים, או לאיזון מבחינת לקבל אותם, אבל זאת האמת. לך תתמודד עם האמת. כתוב שבתקופה הזאת האמת תהיה נעדרת בעין. אבל אם אתה רוצה להבין רגע, אני חוזר רגע למה הגענו לשיחה הזאת של שיעבוד המצרים, זאת אומרת שהפרעו הזה של היום, אותו פרעו של אז, לא השתנה שום דבר, רק יש לזה כיסוי אחר, והתובנה שאתה לא מצליח להבין, כי אתה בתוך כישוף. איך אתה נמצא בתוך כישוף? אתה נמצא בתוך מצב, נגיד שאמרנו שהכל נמצא באותיות, זאת אומרת, אתה נמצא במצרים, מתחיל במם פתוחה, המם, יש לה מין צורה כזאת שיש לה פתח, זאת אומרת, ממם פתוחה אפשר לצאת. אבל מה שסוגר אותך, באמצע יש את המילה צרות, השורש של צרות זה צורי, אז זאת אומרת צרות, לעצר לך את החיים, זה במצרים, ממ פתוחה, צורי, ומם סופית. זאת אומרת, נכנסת למצרים, נכנסת לצרות, זה מצרים של היום, זה לא עיר, זה לא ארץ, זה לא מה שנקרא שם אחרי עזה, זה לא, המצרים נמצאת פה היום, רק שתדעו שגם ישראל הייתה צמודה לארץ גושן, ארץ גושן ניתנה לשרה אימנו בנדוניה שפרעה רצה לשאת אותה, ולכן ארץ גושן היא גם כן חלק מארץ ישראל, יש בה חיבור רוחני, והדברים האלה נמצאים בתוך הבנה ותובנה שחייבים לתוכה להבין את המהות שבה ומהי המהות, היא בעצם ליצור שיעבוד וליצור את העניין הזה של תמיד להיות עבד למולך, כי אין לך מלך, אתה לא רוצה, זה רק מולך. זאת אומרת, זה עבודה זרה. עכשיו, לא, לא, הוא לא מוגבל עד 4 נשים, זה לא נכון. הוא לא מוגבל. רצוי, קודם כל, אני אגיד לך באיפה, קודם כל שדיברו על הגבלה של נשים. אני לא נכנס לגואל רצון, כי אני גם לא מאמין, הרי
כמה אנשים שהיו לו, אז זאת אומרת שהם לא התחתנו איתו מחוסר דעת ולא משום דבר אחר, הם התחתנו מרצון. אם קרו שם דברים שהם לא קשרים, אני לא מאמין לתקשורת בגרוש, אז אני גם לא יודע מה קרה שם. הם בעצם הקצינו ועשו את הדבר הזה לנורא והיום, שאנשים לא יחשבו להעתיק אותו או להיות זה, אבל מבחינת, לכו היום למושבות הבדואים, איפה שהם יושבים שם, יש לבדואים מוצא בין 2-4 נשים, ל-10 נשים לפעמים, ויש לו 100 ילדים. זאת אומרת, 100 ילדים האלה מקבלים ביטוח לאומי שאתה ואני משלמים. עכשיו, ההתרה היא בעצם המסוגלות. זאת אומרת, אתה אומר 4 נשים, ואתה אסביר לכם איפה זה בא. זה בעצם המסוגלות שלך. המסוגלות הראשונה היא מסוגלות כלכלית, שאתה יכול לקלקל יותר מאישה אחת. אתה לא יכול לקחת שתי נשים אם אתה לא יכול לקלקל את שתיהן ואת כל מה שכתוב בכתובה. זאת אומרת, זה גם אתה חייב בעונתה. זאת אומרת, אתה חייב שיהיה לך את הכוח, גברה מה שנקרא, לספק את אותם נשים כמו שאין צריכות, לא כמו שאתה חושב. זאת אומרת, אז הכוח הזה מגביל בדרך כלל גבר ל4 נשים. אבל אם הוא תרזן כזה ויכול יותר, אז אנחנו נותנים לו פטור לעוד אישה. טוב, לא, זה לא הקטע. אז אז עזבי את הבטח ואל תתווכחי, בטח שבין ישראל, אתם לא מגירים את מה שמסתתר פה, אז אתם לא יודעים על מה מדובר. אז לכן ההגבלה הזאת היא לא אמיתית, היא לא, אמרתי, זאת אומרת, היא נמצאת כל עוד עם גבול ההיגיון. התורה מרשה לך, כל עוד אתה יכול לקלקל, לספק לה, כל מה שכתוב בגמרא, לך תעשה, כי התורה מעודדת ילודה. זאת אומרת, ולכן ריבוי הנשים, כתוב רק למלך שלא ירבה לו נשים. זאת אומרת, המלך, אחד מהמצוות שלו, זאת אומרת, יש גם, שם יש מספר נקוב, שלא ירבה, זאת אומרת, למשל שלמה עשה, עבר על את העבירה הזאת, ושזה הוא גם נכשל. זאת אומרת, הוא חשב שבאמצעות החוכמה שהוא קיבל, הוא יוכל, הרי תחשבו, אם יש לבן אדם 1,000 נשים, זאת אומרת, והוא מלך, אז זאת אומרת, כל כמה זמן הוא יראה את אשתו הראשונה, אם הוא צריך לעבור מאחת לשנייה. כמה שנים, נכון? אחת לכמה שנים, זה לא יכול להיות, כי הוא חויב בעונתה. אז זאת אומרת, אז יש פה דברים פליים, והדברים הם לא כפשוטם. אז לכן גם 1,000 נשים צריכים להבין שזה לא כפשוטם. כל הסיפור של שלמה המלך הוא לא כפשוטו. זאת אומרת, היה למשל דוגמה שהמלך השדים נכנס לתוך שלמה המלך. והוא הלך ובעל את כל הנשים שהיו שם בבת אחת. כי הוא שד, שינדלת. זאת אומרת, אתם לא חשבתם את זה, לא הבנתם את זה, אבל כל מה שאתם יודעים, הסיפורים, 1,000 נשים, אתם לא יודעים כלום. זאת אומרת, אין לאף אחד כאן מושג מה היה לשלמה המלך, ולמה הוא גם נסע 1,000 נשים. למה הוא נסע 1,000 נשים? שלמה, אם תוסיפו, תקחו את האות למד, זה אותיות למשה. הוא חזר בגלגול. הגלגול של משה רבנו בעצם להביא את הגאולה. והוא ידע שאם הוא יביא 1,000 נשים, הוא לא הלך לעשות את זה לא מתוך תאווה, אלא מתוך החוכמה העצומה שהייתה לו. והחוכמה שלו בעצם לקחה את כל הנשים האלה, גם מאומות שונות, כי הוא רצה לאחד ולהביא את הגאולה בזמן שלו שהיה שלום בכל העולם. והוא כמעט הצליח, עד שהוא נפל שם עם, אמרנו, עם המלך השדים וכל הסיפור שקרה שם, אבל החוכמה העצומה שהייתה לשלמה המלך, היא יכלה להביא את הגאולה לעולם, זאת הייתה הכוונה שלו. לכן הגמרא אומרת, מי שאומר ששלמה חטא או דוד חטאו, אינם אלא טועים. אינו אלא טועים, זאת אומרת, אתה לא יכול, כי היה ממש הגמרא אומרת, על כמה אנשים שאין להם חלק לעולם הבא. והכניסו לשם את שלמה המלך, עד שהקדוש ברוך הוא בעצמו התערב, והזהיר אותם שכל אלה שאמרו עליו את מה שאמרו, ידונו למוות. אז ישר הגמרא נסוגה, חכמי הגמרא, תנאים נסוגה,
וישר כתבו, כל מי שאומר ששלמה המלך חטא אינו אלא טועה. ולא רק זה, הוא גם הוציא דיבה. אז צריך מאוד להיזהר, להגיד, היום קשה גם עם אלפית אישה, לא רק עם אישה אחת. זאת אומרת, היום זה עולם אחר. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להיכנס היום, כי אחד הדברים, אני מביא את הדברים כהווייתם בבריאה. עכשיו זה יחזור ויתקן בגאולה. כי אנשים הצדקניות, אם אתם רוצים להבין מה העומק של זה, שהם בעצם, הרי מה שעשו לנו היום וגם מה שעשו אז, הרי מהי עבודת הפרח? עבודת פרח, למי יש פרח? זאת אומרת, יש לזה הרבה, מה שנקרא פירושים, זאת אומרת, הפרח שפרעו משכנע אותם באמצעות פרסום, כמו שהיום, אומר לך, תשמע, כנס לעיר 15 דקות, הכל יהיה לך כיף, תשלם משכנתה, יראו לך את העתיד שלך, תמיד יראו לך איזה בית של 4 חדרונים, ויראו לך נוף של ים, בכלל אתה גר באיזה חיר בית חיזה, ואתה שם נמצא, כאילו, אתה, הנוף הכי גדול שאתה יכול לראות, זה מקסימום השכנה, אם יש לך שכנה יפה, כי איפה שאתה לא פותח, יש לך שכנים. זאת אומרת, אז אין לך נוף. זאת אומרת, אז לכן הם מוכרים לך דירות, עם חרטות נוף, עם כל מיני, זאת אומרת, ואנשים רצים לזה, עומדים בתור, כמו שעמדו בתור לזריקות, הם הולכים להשתעבד על 4-5 מיליון שקל, חתכת 60 מטר נטו. זה לחיות בקופסאות, זה לחיות בשקר, זה לחיות בשיעבוד, אתה הולך למי, ואתה מרוצה מזה שיש לך בית, הבן אדם יש לו בית, שתי חדרים, הוא שמח עד הגג. מצד אחד זה טוב, למד זכות, כי הוא שמח עד הגג, הוא שמח בחלקו, והוא אחרי נקרא עשיר. אבל אם הוא מבין שהוא השתעבד ועבד כך וכך שנים מחייו, זאת אומרת, למה? כשיש פה פלסטינים שחיים יהודה ושומרון, שלי ושלך, המקום הכי יפה בארץ והיפים בעולם זה יהודה ושומרון. אתם יודעים איזה יופי זה שם? אתם לא יודעים כי אתם מפחדים ללכת, כי אתם מפחדים שיש שם פלסטינים, כי זה מה שהם רצו, יש גבולות. יהודה ושומרון זה שלנו. זה כתוב יהודה, מלשון יהודה. לא יכול להיות של מנידה שלא הייתה פה מעולם. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם בגאולה הקרובה. לא, אני אומר שאסור לקרוא, אמרתי בשיעורים קודמים, אסור לקרוא, הם הפכו, בגלל שטימאו את הארץ, אז איך הם קוראים לארץ הקדושה? הארץ, כל רגב בה, שיכול להרים ולנשק. כי הרגבים פה קדושים, זאת אומרת, האדמה יש לה חיות, היא מחיה אותך, אתה בזכות האדמה הזאת חי, כי היא נותנת לך אוכל, היא מאפסנת לך את המים. האדמה הזאת היא אדמת קודש, בכל הפירות שלה אין עליהם בעולם. זה עזוב שהונדסו לך היום והורידו, אבל שתדעו לכם, שאם היינו הולכים לפי כל אחד איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, אומר את זה בצחוק, גפנו ותאנתו, מה זה? עכשיו תראו, אנחנו צריכים להבין, אפילו התגובות שאתם כותבים, שרגע נבין כמה דברים. ארץ ישראל שייכת אך ורק לבורא עולם, שברצונו נתנה לנו, וברצונה לקח אותה מאיתנו. ברצונו. מתי רצונו לתת לך אותו? כשאתה עושה רצונו, הוא אומר, עשה רצונך כרצונו, ואז יעשה רצונך. אם אתה מבין את המשפט הזה, עשה רצונך כרצונו. הוא רוצה שאתה תביא 100 ילדים. הוא רוצה. והוא רוצה לתת לך את אדמת ארץ ישראל. הוא רוצה. הוא מבטיח לך אותה, הוא רוצה לתת לך רכוש רב, הוא רוצה לתת לך את הפירות ואת הירקות ואת המים הכי טובים בעולם, הוא רוצה שתהיה עשיר, הוא רוצה שתהיה מוגן, הוא רוצה שהמשפחה שלך תסובב אותך, והרי אין כוחו של אדם אלא במשפחתו, בבניו ובנותיו, אתה רואה את זה מאיוב, שהשפע שהשם נותן לו הוא קודם כל בבניו ובנותיו, אדם שאין לו בנים או בנות,
או אנשים כמונו שלקחו להם את הבנים והבנות, לקחו להם את הכוח שלהם. כי למה? כי הכוח נמצא בבנים ובבנות. עכשיו, וגם הם עשו לנו את זה בכוונה. זאת אומרת, הדברים האלה שצריכים להבין איך זה עובד. אז הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה לתת לנו. הרי העניין מסביע לכל חי רצון. זאת אומרת, אתה רצון אותיות צינור ואותיות נוצר. אז אתה צריך להפוך את הרצון שלך למשהו שהוא נוצר מאותו צינור שהוא פתח לך, ואתה צריך רק לקחת ולכוון את הצינור הזה של השפע אליך. אז איפה מתחיל צינור השפע? רק שתדעו, הוא מתחיל בשיער של אשתך. ולא רק בשיער שלה, אלא במהות שבה. מהי המהות שבה? קודם כל, שהתחתנת איתה, האישה הראשונה שלך תהיה, אתה תהיה האיש הראשון שלה והיא הראשונה שלך. זאת אומרת, זה קודם כל יוצר את השלמות ואת התא המשפחתי. אישה שמגיעה לנישואים אחרי שהייתה עם כך וכך אנשים, שזה מה שקורה פה היום ברוב הארץ, בעולם החילוני, זאת אומרת, הדין שלה להתגרש, הדין שלה לילדים בעייתיים, הדין הוא המון דינים, אני לא רוצה להכאיב לאף אחד, כי הרבה אנשים נמצאים במצב הזה, ואין מזה לאן להימלט. זאת אומרת, אלא אם כן לגאולה, והגאולה אליה אנחנו צריכים לשאוף, ואתה שם חייב להיות מונח. אתה חייב לחשוב גאולה, לחפש גאולה, לכוון לגאולה, לחפש אותה בכל רגע ורגע, לדעת איפה היא נמצאת, מה אתה עושה, איזה צדקה עשית היום בשביל אותה קירוב גאולה. זאת אומרת, תעסוק בחסד, בגמילות חסדים, בצדקות, כל הזמן. שמעת את השיעור הזה בלילה? הבנת שבשעות האלה אתה מחר מקבל חוט של חסד? כי אתה, מי שלומד תורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו כל היום למחרת. זאת אומרת, אין מעלה גדולה יותר מללמוד תורה בשעות האלה. ואף אחד כאן לא הגיע במקרה, אף אחד לא נמצא פה באיזשהו מצאת, כל אחד קיבל פה הזמנה מבורא עולם להיכנס לשידור, גם אלה שיצפו בו מחר כי הם הלכו לישון, כי יש להם את השיעבוד של העבודה. זאת אומרת, אני מניח שאת השיעור הזה יראו עוד כמה אנשים, ואז הם, יהיה להם את אותם זכויות, את התובנות שמקבלים משיעור כזה. אין שיעורים כאלה בעולם כולו, וצריכים שהשידור הזה יגיע לעולם כולו. כי זה מביא גאולה, שידור כזה מביא גאולה, כי התורה מגינה ומצילה. עכשיו, כשאתה שומע שיעור בקו העין, בקו האוזן, הוא ברור לך ומובן לך, והדברים זורמים, כי כמובן יש פה השגחה אלוקית בשיעור הזה, זאת אומרת, יש לך את החלבן הקדוש, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, אותם למדוו, אותם אנשים שקיבלו את ההצלה של עם ישראל, אותו אחד שהגיע לפה, הוא נמצא פה, מה זה הגיע? נמצא פה ואומר, תעשה ככה, אני איתך, תגיד שאני שלחתי אותך, כל הזמן תגיד שאני שלחתי אותך. ולכן הדברים האלה, הם בעצם צריכים להביא את הגאולה. וזה לא משנה כמות הצופים, אבל צריך להגדיל את כמות האנשים שיוכלו לזכות להיות בשיעור כזה, ואז אנחנו בעצם מביאים את הגאולה, דווקא פה מהדבר שנראה לכם, דבר פשוט, כמו שאמרתי, בהר ציון, הרי אנחנו עושים, נדבקים בדיוק לנקודות הגאולה. הר ציון, שיעורי תורה, גמילות חסדים, צדקה, זיכוי הרבים, ולהציל כמה שיותר בני אדם. זה מה שחיים עיקר עושה. יש לנו, לא צריכים להסביר יותר מדי, מי שיודע, יודע, שיפה שתיקה לחכמים. אתם רק צריכים לעזור. העזרה שלכם היא בעצם להציל את עצמכם, לא אותי ולא אנחנו, אתם רק לעזור לי להציל עוד אנשים וגם אתכם. זאת אומרת, כי כל דבר, כל ייעוץ, כל ברכה, אנחנו מברכים את האנשים, אנשים מתרפים, אנשים, אנחנו יכולים לבטל מעליהם המון גזרות, במיוחד שהם נותנים צדקה, כי צדקה תציל ממוות, במיוחד שהדברים האלה הם דברים של ברומו של עולם. לא תשמעו שידור כזה, לא, אני מוריד מהערכי, אני הרי יושב כאן ולא יודע מה אני הולך לדבר איתכם בכלל. הקדוש ברוך הוא, החלבן הקדוש, או מסמים את הדברים בפי, אני מוציא אותם ומחוללים את מה שמחוללים, ואנחנו מבחינה רעיונית רוצים להישאר ולהיות
כחלק מהקמת קהילה האמיתית של עם ישראל. עם ישראל הוא לא צריך להיות לא בקן יוון, לא בשיעבוד הזה שאנחנו נמצאים, לא לגור במגדלים. אנחנו חייבים לדעת לעשות את החקלאות האמיתית. אנחנו צריכים, אפילו לא חקלאות, זה מילה יוונית, לא מופיע בתורה, להיות, כמו לי קוראים, עיקר. זאת אומרת, אתה צריך, כולם צריכים להיות עיקר. כי אתה נכנס לחיים עיקר, יש לך זה גם חיים וגם עיקר. אתה רוצה לחיות, תהיה עיקר. עיקר בעין זה העיקר באלף, כי הכל הולך אחרי העיקר. עכשיו, העיקר, מה הוא אומר העיקר הזה? העיקר אומר, קודם כל זה אותיות אמן כן יהי רצון. דבר שני, זה עיקר, זה בעיקר המהות והדברים, הכל תלוי בעיקר. כי אם עכשיו ישבת ואכלת סלט, ואם עכשיו ישבת ואכלת לחם, אז תדע שהעיקר דאג שיהיה לך לחם. זאת אומרת, אז יש לך שני סוגים של עיקר. יש לך עיקר שמביא את הדברים ברוחני ומסביר לך אותם. זאת אומרת, ואמרנו שאין הבדל בין רוח לבין חומר. זאת אומרת, אותיות מרוח, אותיות חומר. זאת אומרת, אם אני עכשיו דיברנו עכשיו על הלחם, אז זאת אומרת, בעצם גרמנו בתוך שיעור כזה, ואתם אמרתם אמן, או שהבנתם במחר, תברכו יותר ותבינו יותר למה צריך ליטול ידיים ולמה צריך לברך על הלחם לפני ואחרי. אז זאת אומרת, אתה כבר הרבה יותר חכם מחר בבוקר, ואתה גם מבחינת הרעיון, אתה בעצם מתקן את העולם. כי אמרנו שהרעיון, הרעיון המרכזי שנמצא בתוך תוכנו, או בתוך המהות שאנחנו חיים בה, היא בעצם הבנה איפה אתה נמצא. ומרוב שאנשים מחושפים, מרוב שאנשים מוטרדים, זאת אומרת, כתוב שמשה דיבר איתם, הם לא יכלו לשמוע אותו. כתוב למה? מקוצר רוח ומעבודה קשה. זאת אומרת, מה זה קוצר רוח של היום? שמעתם על בעיות קשב וריכוז? שמעתם על כל מיני כדורי ריכוז? שמעתם על אלה שצורכים קנאביס להירגע? יש כזה כמה מיליונים שמחמוד ברך, סוכן הסמים הזה, מספק להם יחד עם האילומינצים? שמעתם על האלכוהוליסטים הצעירים? שמעתם על התרופות הפסיכיאטריות, התרופות ההרגעה, הטבעיות ועל יד הטבעיות, שהכל חרטה, אין דבר כזה טבעיות? זאת אומרת, כל התרופות, רגיון של עדס ורגיון של שושנה ורגיון של בועדנה, זה הכל חומרים שבאו בשפה הפשוטה של העיר למסטל את האנשים, להשאיר אותם עם קוצר רוח, מסטולים, עבולים, לא מבינים ממינם ומסבולם, לך תזריק, רץ לעמוד בתור להזריק, מעלים לו את המיסים, אומר אמן, מעלים לו את הדלק, אומר אמן, הורגים לו את הילדים במלחמה מיותרת, אומר אמן, שמים לו את כל זה, אומר אמן. אז תבינו שאנחנו נמצאים בתקופה מטורפת, המרוסס לך האוכל, מרוססים לך השמיים, אנשים פתאום נופלים למשכב, רואים, כואב לי הראש, אמרו לו שפעת, כמה אנשים חולים עכשיו, אתם יודעים? כי הם מגבירים פה את הריסוסים, הגשם שיורד זה גשם שחור, מה זה גשם שחור? זה לא גשם אמיתי. תסתכלו על הגשת, תאספו, תראו מה השחורים שיש בתוך המים, תבינו על מה מדובר. העננים האלה יושבים על, כבר דיברנו על זה, לא ארחיב כרגע, אבל צריכים להבין אז זאת אומרת, הרבה אנשים חולים, ילדים חולים, למה הם חולים? פתאום יש להם בעיות של שלשולים, של קיבה, שזה כאילו, המים, גם המינרלים, מורלים, תדעו לכם, אמנם במינונים שיוצרים מחלות, במיוחד בתקופה של עכשיו, במיוחד. עכשיו, אתה חושב שיש לך אוסמוזה הפוכה? אני לא מאמין במילה אוסמוזה, כי יש בה את המילה סמך מם. זאת אומרת, או סמך מם מזה. תשימו לב, כי אפילו שגם אני לקחתי, האוסמוזה לא יכולה לקחת מים שבאו מהמי ביוב, שהפכו למים לשתייה, ממים של ים, שהם אסורים לשתייה, הם רק נוזל בצורה מימית, הם לא מים, זאת אומרת, אין בהם שום ערכים של מים, כנ"ל גם המים אחרתת מינרלים, זאת אומרת, מכניסים בהם המון חומרים, אתה רואה את המים שקופים, אבל עם כלים, אני יכול להדגים שוב ושוב, להראות לכם שהמים הופכים להיות לשחורים בדקה. ולמה? כי הם מלאים ב... זאת אומרת, גם אם תסתכלו על כוס מים, שעכשיו אני, לצערי, אין לנו הרבה ברירות, אנחנו שותים, כל פה מלא מלא נקודות. אם אני חושב עכשיו, יש לי מכשיר שבודק את המים, אני רואה שפה יש פחות
לכלוכים ופחות מוצרים, אז זאת אומרת, אבל זה גם כן הרע במיעוטו, וזה לא טוב לנו. אז זאת אומרת, אז אתה שותה מים, ואתה נכון, יש טעם של ברזל, כולם מרגישים את הטעם המתכתי בפה, מיוחד בבוקר. זה לא רק מהריסוסים, זה גם מהברזל שיש במים שאתה שותה, או באוכל שאתה אוכל. יש לזה שמות, לא רוצה להשתמש בשמות שלהם. אנחנו יודעים את השמות, ולא כדאי לגוע בזה. ולכן צריך לתאר. זאת אומרת, יש אחד השיטות, אבל זה לא במים, אלא במים רגילים. אתה צריך להקפיא אותם ולהפשיר. רואים שההקפאה של המים, אבל של מים, לא של האוסמוזה שמגיעה ממקומות לא טובים, אלא של מים אמיתיים ש... אז הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, בעזרת הברכה ובעזרת האמונה, בזכות הזה, הוא בעצם פועל מעל הטבע ושומר אותנו, את עמו היקר והאהוב, וכל מה שהם עושים לנו, הם בעצם לא מצליחים להגדיל את רמת התמותה. עכשיו רק שאני רק יוסיף כמה דברים. אתם יודעים שעוד מעט, ממש בזמן הזה, מגיע תפוגה של החיסול ההמוני באמצעות הזריקות שהם קיבלו. 3.5 שנים זה הזמן שהתרופות מתחילות, בין 3-3.5, שאז חיסולים האלה משפיעים, ככה הם מתוכנתים. זאת אומרת, כמובן עם ה-G5 שבעצם משפיע. הרי אני אסביר לכם, אתה עכשיו שותה כוס מים, בתוך הכוס מים הזה יש חומרים. עכשיו קיבלת זריקה, או קיבלת, אכלת בלחם את זה, או לא משנה מאיפה קיבלת את זה, אכלת במבה עם מלאי אלומיניום, שתית קולה מתוך פחית אלומיניום, האלומיניום הזה אתה סופג אותו. זאת אומרת, עכשיו מה קורה? הוא הולך לך לקיבה, ומהקיבה הוא נכנס לדם. זאת אומרת, אתה כבר הופך להיות, אתה הולך להיות מיוחד שאתה מוקרן. עכשיו, הם התקינו והשלימו כל ה-G5 הזה, שזה הרבה יותר מ-5, רק שמי של מספר כישוף. זאת אומרת, הוא בעצם, כשאתה המים האלה והרעלים האלה בתוכך, אתה מקבל מכת קרינה, והמכת קרינה היא לא רק מאנטנות, אלא אם יש לך בבית, או יש, אם אתה מחזיק את הטלפון החכם קרוב לראש, תפסיקו לדבר קרוב לראש, דברו איתו ממרחק, עם דיבורית, ותשתדלו שיהיה לכם טלפון של בזק, או טלפון רגיל או פשוט, בשביל שיחות שאתם יודעים שהן ארוכות. להשתדל לא לדבר בטלפונים החכמים, וגם לא לשים אותם על הגוף. היום אנשים שמים אותם פה בחוצה, זה על הלב. זה משנה לך את כל המחזוריות של הדם. טלפון, אמרנו, זה ראש הנחש, הוא סכנה. צריך מאוד להיזהר. תמיד תרחיק אותו, אתה ברכב, שים בדיבורית. למרות שיש קרינה גם ברכב, אתה מפוצץ קרינה. אתה בבית, יש לך ראוטר, יש לך ממיר, אתה בסכנת חיים. אתה או את, שיש לכם בבית טלוויזיה עם ראוטר, אתם בסכנת חיים ממש. אתם לא מבינים איזה מכשירים קטלניים אלה כשהם עובדים. זאת אומרת, אתה, אין לך מה לעשות עם טלוויזיה. הטלוויזיה היא מכשיר כישוף, שגם אגב רשום על זה פטנט. שיהיה לנו את האולפן, אני אראה לכם איך מהפנטים, איך מקשפים, איך עושים את ה... איך הם עושים את החיסולים האלה, איך זה תוכנית מטורפת יש פה. התוכנית היא בעצם ארצית, בינלאומית, אבל במיוחד רוצים את הראש של בני ישראל, כי הם יודעים שאם הם יהרגו אותנו לגמרי, כל העולם הרי בלי יהודים, זאת אומרת, זה גזירת המן. למה פורים זה זמן הגאולה? אם גזירת המן היא תתקיים חס וחלילה. זאת אומרת, והכתוב שבתקופה הזאת שם עלינו מלך שגזרותיו כשל אמן. זאת אומרת, המלך הזה כבר נמצא פה, זה יכול להיות מלך רוסיה, זה יכול להיות מלך סין, זה יכול להיות הביוב, והגזרות שלו קשות בדיוק כמו שלו, אבל מה הגזרה הכי קשה של אמן? חיסול מוחלט מטף, נער ועד זקן. זאת אומרת, של כל עם ישראל. והגזרות האלה לא נגמרו. זאת אומרת, כי למה? בתחילת הגזרה מתחילה, הוא בא למלך, לאיזה מלך? לבורא עולם. אומר לו, ישנו עם.
ישנו עם, המפרש כותב, עם יושן בעמידה. כולם פה ישנים. אל תגידו לי שלא. תגיד מונשם מורדם, תגיד מה שאתה לא רוצה, ישנים, עובדה. אתה מתחנן לאנשים, בואו תצטרפו, בואו תתנדבו, להציל את החיים שלכם, בואו תתרמו. 10 מתייצבים, 20 מתייצבים. איפה כל האלפים? החיים שלכם מעבר לדלת. אם אתה תתאחד עם משה ומשה, עם דני ודוד ורוני ושימון ואילה ושני וחווה ודליה ורותי ושמחה ולא משנה איזה שמות, אחד ועוד אחד ביחד זה אור. אתה לבד, אתה אור קטן. כשאנחנו ביחד אנחנו אור גדול. לא מדובר על פנס, מדובר על אור רוחני, האור המקיף שהיה בששת ימי בראשית, שהיה ביום הראשון לבריאה ונגנז אחרי 6 שעות. אם אתה קם היום בתקופה הזאת, מאחד, מתאחד, מצרף, מוציא מדמך, מכת הדם זה מכת הכסף, אתה קודם כל חייב להוציא כסף, אתה חייב לעשר, אתה חייב לתת צדקות, בשבילך, לא בשביל שום דבר אחר, אתה מציל את החיים שלך, הצלת החיים הראשונה שלך, תן צדקה, לא רק בפחד פעמי, בבוקר, בערב, בצהריים, תציל את עצמך הכל, תשים פה 5 שקלים, פה 3 שקלים, סוף החודש יהיה, תשים בחבילה, תשלח לחשבון בנק שיש פה. עכשיו, וגם בכלל, אתה מאסר, תקפיד עכשיו לאסר, מה שתעשה היום עם הכסף שלך, עם הדמים האלה, ישמור על הדם שלך או של ילדיך, שלא ייזל ממך. תשמחו על מה שאני אומר, אני לא בודה מליבי, ולא בא פה לשכנע אף אחד. אתם, אנחנו, זאת אומרת, אתם לא, אין לכם את היכולת להבין מה הכוח של מדיה. במדיה, בכוונה, הם עשו אותה כל כך יקרה, שלא כל אחד יוכל להעלות שידורים. אז זאת אומרת, אז הקדוש ברוך הוא אומר, הוא אומר לו, פן ירבה? פן? לא רוצה שנרבה ונפרוץ, כי אנחנו מפילים אותם. אז הם אומרים, פן ירבה, עונה להם הקדוש ברוך הוא, כן, מוציא הרפא, היא בנויה מכף, ובתוכה יש יוד. זאת אומרת, ככה היא בנויה, כף ביוד, מקופפת, היוד הפוכה. הוא מוציא להם את היוד שזה שם השם, הופך להם את הפן לכן. כן ירבה וכן יפרוץ. הם אומרים פן, אנחנו נגיד כן. כן, מה זה פן? כאילו אתם חוששים, אתם הולכים נגד בורא עולם. את, אתה, ואתה, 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 כולכם בניו של בורא עולם. לא הגעתם לפה במקרה. אין פה מצב של מקריות. יש פה מצב של מה זה? תכף אני... אז עכשיו שתבינו, כשאתם נותנים, אתם נותנים מדמכם, נכון? דמים זה נקרא כסף, נכון? דמי חנוכה זה דמים של כסף. בתקופה של היום, בתקופה של היום, מי שנמצא בשידורים האלה, ומי שמבין את גודל השעה, אל תאסרי ואל תאסר לאף אחד. ואני לא אומר את זה שנשמע קיצוני וחיצוני. אם את רוצה שהמאסר שלך, או מעשר של כל אחד שמקשיב פה, יהפוך לאושר, תעשר רק להקמת אפיק שידור להצלת עם ישראל. שמה בלבד. אין שום מקום אחר לעשר. למה? כי אנחנו פה בשליחות. ואם את חושבת או חושב שהגעת לפה, במקרה אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת מקרה, אני אלך איתך בחמת מקרה, אני הולך, אתה העזת להגיד שהגעת לפה במקרה, אומר, אם תלכו איתי בקרי, קרי זה אותיות מקרה, אני אלך נגדכם בחמת קרי ואני אשמיד אתכם. אין מקרה בעולם, לא הגעת לכאן ולא הגעת לכאן באמצע הלילה במקרה.
יש לזה השלכה וכיוון והכוונה מאת הבורא. מי שהגיע להר ציון ועלה לשם, דרכי, דרך חיים, דרך החלבן, קיבל הזמנה. זה עוד לא פתרת לך עצמך את כל הבעיות בזה שבאת. הקדוש ברוך הוא אומר, באת זה רק הכרטיס להיכנס. מה מחכה לך בפנים? עכשיו אנחנו מתחילים לברר איתך אם אתה ראוי להיות המושיע העולה בהר ציון מאותם מושיעים. איך הוא בודק אותך? הוא בודק אתכם במכה הראשונה. המכה הראשונה שיש במצרים היא מכה של דמים, היא מכה של כסף. מכיוון שאני אומר לך או לכם שכל אלה שישבו בו בשידורים והקשיבו והצילו הרבה את החיים שלהם במתנה, אם הם לא מאסרים ולא תורמים ולא נותנים את הצדקה למי שהציל אותם או למי שקראו להם באמצע הלילה, עבוד לכם. נכשלתם בסיבוב הראשון ונפלטתם. ואתם תראו שעוד הרבה ייפלטו. איך אני יודע? כי אני, בעזרת השם, כשיהיה האתר, אני אקח את כל השמות של התורמים. קודם כל, כל אחד שתרם, אני אישית, וזה, כשאני אומר אני אישית, זה אל תזלזלו. אני מעלה את זה מעלה, במקומות הכי קדושים שיש בארץ הזאת, ואין לי צל צילו של ספק שהברכות והישועות יגיעו לכל תורם או תורמת. ואתם לא תורמים לחיים, לא להתבלבל. אתם תורמים שיהיה כוח, קודם כל תתראו לבורא עולם. זה השליח שלך? אנחנו איתך, עם השליח אנחנו איתך, נכון? אנחנו לא מערערים בכלל. לא חושבים לרגע מה הוא יעשה עם זה. אנחנו סמוכים ופתוחים שהוא יודע מה לעשות עם זה. תבינו טוב. זאת אומרת, אם תיתן 26 שקלים, אז אתה מחטיא את המטרה. נכון, יצאת כדי חובה. אבל יש תרומות כאלה שתבין. אבל אתה, ואני לא סתם מדבר על זה אפילו, ואני שמח מאוד שיש אנשים, הוא אומר, שוב הוא מדבר על צדקות, והם לא רוצים, יש אנשים מתקשרים, אני אומר, חיים, תשמע, השורים שלך נפלאים, הכל טוב, אבל אתה מדבר על הכסף, אנחנו לא בא לנו לשמוע, ולטובתך תפסיק לדבר על זה. אני אומר לטובתי, אני עונה להם, מצידי שיהיה פה אחד. צופה אחד. אחד שנאמן ונותן. לא צריך, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הארי הקדוש, עשרה, חד הכנישתא. אם יש 10 אנשי אמת, או אומר יוחנן לששת בניו, אנחנו 7. אם יש 7 של מעטים מול רבים, של קמצנים, של עיוורים, של קילאים, של אנשים שבא לך להקיא מהכפיות טובה, ותדעו שאין דבר שהשם הכי שונא בעולם, לעומת משהו הכי אוהב בעולם, זה צדקה ומשפט. שיהיה משפט צדק, והוא רוצה צדקות. והדבר שהוא הכי שונא על אותו משקל, כפיות טובה. הוא אומר, גאווה וכפיות טובה. זאת אומרת, שני הדברים שהוא הכי מתאהב בעולם, לא יקום כנגד עיניי. זאת אומרת, שתבינו כמה זה מסוכן המצב של אותם אנשים שמקשיבים, רואים את הבן אדם שמדבר, לומדים מתורתו, מתורת פיו, תורת הבורא, ולא מוציאים אגורה. זאת אומרת, אלה, עכשיו, ולא, יש כאלה שיש להם מיליונים, ושולחים לך 100 שקל. למה? כי אתה יודע שצריך להקים אולפן? אתה יודע שאתה קונה שטח במדיה? והרי אם אנשים עכשיו ישמעו את השידורים האלה ואת המידע, יפתח להם צוהר, יפתח להם חלון, יפתח להם שכל, אז למה אתה לא משותף בזה? אתה לא ביקשו ממך להצליח. לא ביקשו ממך, אמרו לך, תשתתף. גם ממני לא ביקשו להצליח. ביקשו ממני, רק תעשה את הדרך שלך. הוא אומר הנביא ביחזקאל, הוא אומר, צופה. תזכור, אתה עכשיו נקרא צופה. צופה, אתה צופה בשידור. עכשיו, ואני צופה עליכם. זאת אומרת, והוא צופה על כולנו. והוא אומר לך ככה,
צופן את התיך העלמי. אומר, תראה, אם אתה יודע ואתה לא מזהיר אותם, אני את דמם אדרוש ממך. תקשיבו כל אחד ששומע את השידור הזה עכשיו. הדם של כל אחד שאתה לא נתת דם, לא נתת מעשר רק למי שצריך את המעשר, שפה הצדקה הכי גדולה בעולם, ומי שצריך את הצדקה בשביל להציל אותך ואת אלה שלא שמעו. זאת אומרת, אם נתת ושילמת מעשר ונתת, אתה שותף של הבורא עולם בהצלת בני אדם. למה? הוא אומר לך, צופה נתתיך העלמי. הצופה אומר לך, תראה, אם אתה עכשיו לא הלכת וידעת אותם, זאת אומרת, אז באמצעות שידור כזה, באמצעות הקליפ, באמצעות כל, אתה דוחף את זה, זה עולה כסף, זה עולה מלא כסף. אתם יודעים, בטיק טוק התחלנו לעלות שידורים הקצרים שהורדנו מהשיעורים, כשהתחלתי להוציא על ההפיכה הצבאית שיש פה, תוך שעה, 17,000, תוך שעה, 17,000 צפיות. נבעלו השבק, המוסד וכל היצורים האלה, הלכו, סגרו לי את הטיק טוק. למה אם בשעה זה השעה 17,000, כמה זה יעשה בעשר שעות? תבינו, איפה, אתם רואים איזה שיבושים, לפני שהתחלתי את השידור, שעה וחצי, הם מלתקים לי את הטלפון מרחוק, הם משבשים לי את השידור, אתה לא יכול לעשות לרוחב, אני צריך ללכת, אתה, כי כשאתה עושה אותו לאורך, זה קשה, תראו, זה גם לא נראה טוב, וגם קשה לערוך אותו אחר כך לסרטונים קצרים. אבל הדברים האלה, הם, זה, אנחנו, השם נותן לנו גם יכולות להתמודד. אבל הכל עולה מלא מלא כסף. ואין למישהו כמוני שנותן את הנשמה שלו בשביל להציל אנשים, וגם אתה חייב להיות שותף, וגם את. למה? כי אומר לך, ואני אומר לכם את זה כחלק מהשיעור, צופן את עתיך העלמי. אומר, תדע, אם אתה לא ידעת אותו, אתה דמו יידרש ממך. זאת אומרת, אני עושה את העבודה, אתה נתת עכשיו, שלחת, שמת 100 שקל, 1,000 שקל, אני בכסף הזה עושה עוד שידור, עוד הפצה, עוד מידע, עוד מישהו יודע, אחד הצלת, אחד הצלת עולם מלא. אז יש לך מישהו אחר שעושה את זה? אין. אף אחד לא עושה את זה. כל אלה מעתיקנים, כל אלה שאתם רואים ואתם הולכים וצופים בשידורים שלהם, עם סקנים, עם כובעים, עם צ'פלולות, עם נעלי בורקס, עם מרצדסים, עם זקנים מחופשים לחרדים, כולם, רובם ככולם, ממסדיים. ממסדיים. בקיצור, אני לא רוצה להעלות את עצמי וגם אתכם. התסכול הגדול שלי באופן אישי, אבל אני מבין שזה לא תלוי בידיי, זה שאנשים לא מתייצבים. איך אתם לא רואים? אני אומר, איך הם לא רואים? תבינו, מה שאתה עכשיו יודע, אתה יכול עכשיו להציל 100 ילדים. זה כמו להיות עכשיו, כשהיית רואה סרטים של השואה, הוא הציל כמה ילדים, גויים הצילו ילדים. אתם לא הולכים להציל ילדים שלא יקבלו זריקה, שיזהרו מללכת לבית ספר, כי הולכים לעשות להם שם דברים לא טובים. כל דבר שנקרא מוסד זה אותיות סדום, וכל דבר שבסדום לעמורה הוא בדיוק ההפך מלחיות. והקדוש ברוך הוא שם פה שליח, לא לשכוח. אני שליח מהבורא עצמו, ולא יעזור לאף אחד כלום. ואני לא מחפש פה משיחיות, ולא מחפש פה שום דבר. אני מחפש להציל אנשים, נטו, נטו, רק להציל אנשים. את לא תורמת, אתה לא תורם, מכל מיני סיבות, כי יש לך איזה בן דוד שהוא עני, ויש לך איזה סבתא צולעת, ויש לך איזה אחיין שזקוק בארצות הברית ל-100 דולר, זאת אומרת, אתה תורם שם ולא פה, אז תדע לך, לא הסרת, התחשבנו איתך, ואיתך על זה. ואתם תראו שהמכות באות, ופתאום אתם לא תבינו מאיפה הן באות. אז תדעו לכם שמפה הן באות. לך ישר, תגיע לאן שאתה צריך. לא שחלילה, אני לא רוצה להפחיד אף אחד, אבל אני חייב לזעזע אתכם, כי זאת האמת. תדעו לכם, כל אלה שנתנו, הזכות עומדת להם לעולמי עולמים. סיפרתי לכם על הבחור שחלק מכירים פה. יכול להעיד. הלך, תרם את הציוד הראשוני לאולפן,
זה עלה לו הרבה כסף, הוא איש שכיר, הוא לא זה. באותו לילה למחרת מגיע אליו החלבן לחלום. תשאלו, תראו, אתם חושבים שהמציאות זה מה שאתם חושבים. שכחו מזה. המציאות היא הרבה יותר גבוהה ממה שאתם חושבים. ופה יש הליך רוחני. אני לא אסביר אותו יותר, אני רק אסביר את הרעיון שעומד בתוכו. עכשיו זיכיתי אותך. אני חיים, הבורא זיכה אותך להיות בשיעור. השיעור בא לתת לך, אומרים שתיקון המידות. מידות, קיבלת פה מידה אחרי מידה. עכשיו, השם בוחן את מידותיך, אם אתה תיקנת אותם. את לא יכול להיות שאנשים יקשיבו, יקבלו פה, אין מתנות חינם. אתה חושב שיש משהו בחינם? בעולם הזה, כל דבר, בשביל זה המכה במצרים מתחילה במכת דם. מכת דם, מכת הכסף. הוא רוצה להשאיר אותך. מהמכת דם התעשרו ישראל. אז הוא אומר לך, אבל תשמע, קודם כל תיבחן. עד שתגיע למכת חושך שאתה נמצא בה היום, אתה צריך לחזור עכשיו לתקן את 10 הספירות עד שתגיע למכת בכורות. מכת בכורות היא המכה האחרונה של סכסכתי מצרים במצרים. זאת אומרת, בשביל להציל אותנו, את העולם, השם ייקח את הרוסי, את הסיני, את הפלסטיני, והם אחד יערוק את השני. אתם מבינים איפה ההצלה שלנו תהיה? ומאיפה היא תבוא? מדברי תורה. מהתעצמות של אדם שהוא בנו של בורא עולם, שהוא חוזר הביתה, חוזר לשורשיו מתוך הבנה ותובנה של החיים שלו. זאת אומרת שזה לא חיים, לא באת פה לשבת בקן יוון, לקנות נעליים או ללבוש ביקיני. זה לא שם. ולא להיות את הספר ז'וז'ו ולעשות גוונים ולעשות את כל מה שהיום עושים כולם. זה לא לזה באת ולא לזה באת לעולם. באת להציל את העולם. השם שלך יש ראש. זאת אומרת, ישראל זה יש ראש. אתה אומר, אני... זה לא תעודת זהות. זה יש ראש. אם אתה לא מבין, אתה בבעיה. אם את לא מבינה, את בבעיה גדולה. לכן, צריכים לקחת, תאספו בעת הזו, תאספו זכויות. זכויות זה נקרא זיכוך. זיכוך זה כמו הזית אמר. למה ישראל משול לזית? זית אמר יושב על העץ. אתם יודעים איך מורידים אותו מהעץ? מקים בו. זה נקרא מסיק. למה מקים בו ולמה זה נקרא מסיק? זית, עם ישראל משול לזית. הזית הוא עץ חזק. הוא שורד המון תקופות של מזגי אוויר וצונאמים וכאלה, הזית נשאר לעמוד. הוא יכול לגדול באדמות שכיחות, בהמון מקומות הזית, בתוך הערים, בתוך האבנים, הוא גודל, נהיה לעץ חזק. הוא מוציא זית, אם תטעם אותו, הוא מר, אתה לא יכול לאכול אותו. העץ היחידי בשביל להוריד את הפירות שלו, אתה חייב להקות בו. זאת אומרת, הוא כזה חזק, שאתה לא יכול, אין דרך אחרת להוריד אותו. אז מרידים את העץ ונותנים לו מכות, שיוריד את הפרי שלו. עכשיו, הפרי שלו זה הפרי הקשוח, שהוא מר מאוד. אתה צריך להפוך אותו, להעביר אותו איזשהו תהליך, ומתוכו אתה גם צריך... עכשיו, הוא אומר לך, למה זה נקרא מסיק? כי אתה צריך להסיק את כל המסקנות. מסיק זיתים, אתה זה הזיתים. הזית שבתוכך, הגרעין הזה שבתוכך מלא שמן. שמן זה... מעל הטבע, זה השמונה. השמן שמוציא הזית, אין כמוהו בעולם, במיוחד הזית של ארץ ישראל. ומה עושים עם השמן זית הזה? מדליקים את הנרות בבית המקדש. הנרות בבית המקדש מאירים את העולם כולו. עכשיו, זה המשל, מה הנמשל? הזית זה אתה. הזית זאת את, זה אנחנו. זאת אומרת, בשביל שאנחנו נתפוס שהבורא פה מנהל את הכל ויש לנו תפקיד, הוא נותן לך מכות שתוציא את הפירות שיש בך, את החוכמה שבך, נותן לך מכות, ואתה מתחיל להסיק. כשאתה מסיק מסקנות, אז הוא אומר לך שזה שמן זית קטית למאור. זאת אומרת, בשביל ליצור את הזית, צריך לזכך אותו. צריך להגיע איתך ואיתך לזיכוך עם כולנו, לזכך אותנו עד שנהיה
הצליל הנעים הזה של השמן שמפקה לתוך הבקבוק, ושאתה רואה את השמן האמיתי, לא הזיופים שיש היום, אתה מבין, במיוחד שמן ראשון למסיק, השמן הזה שיוצא מאותו תהליך של אותו עד ששרד, והיקט בו, והסקת אותו, והגעת אותו, וזיקחת בו, השמן הזה עולה בפני כיסא הכבוד. כי הנרות שהדלקת, אין לצדיק, אין בחנוכה, אין בבית המקדש, בית המקדש זה אתה, אמרנו, אתה זה המזבח. זאת אומרת, כל הדברים האלה, כל הדברים האלה, באים שתזכך. מה זה זה לזכך? לרכוש זכויות. נתת צדקה, זכית, יצרת זכות. הלכת, עזרת לפלוני, חייכת, חייכת, תחייך. אתה רואה איזה מישהו קצת עצוב? תחייך אליו. אין לך מה להיות בדי, כי הכל, כל הייאוש הזה זה שקר. כל הייאוש זה היצר הרע שיושב לך במוח, ואותו המלאק מייאש אותך. הוא אומר לך, תראה, זה עשה לך ככה, הפקח עשה לך רפורט, הוא עצבן אותך, ההיא אמרה לך ככה, ההוא הבא עבודה אמר לך ככה, וההוא ככה. כל אלה זיכוך. זאת אומרת, אם לא כעסת היום, זיכחת. אם צחקת היום, זיכחת. אם נתת צדקה, זיכחת. אם אהבת היום, זיכחת. אם חיבקת מישהו שהיה צריך חיבוק, זיכחת. אם רקדת, זיכחת. אם עשית דברים טובים, בהם נתת, הלכת והבאת, אומרים, פרוס כפך לעני, לאביון. ואם אתה חשבת איך אנחנו מצילים את החיילים, איך אנחנו קוראים תהילים מהבוקר עד הערב, יש פה נשים שאני מעיד עליהם, מחלקות ביניהם כל יום, ותצטרפו אליהם, תצטרפו אליהם, תיקחו כמה פרקים, תשלימו את התהילים שלכם, מאירים את העולם, זה הזיכוך, זה השמן זית קטית למאור, זאת חנוכה. אתם חייבים להבין שבשביל לזכך, צריך זכויות, והזכויות נמצאות לידך, רק תאסוף אותן, רק תאסוף זכויות, לך תשמח בן אדם, לך תחבק בן אדם שצריך חיבוק, לך תעודד בן אדם, אתה רואה בן אדם חולה, תתפלל עליו, אתה רואה, הולך לידך מישהו שהוא זה, תגיד לידו בלב, אמן והשם יעשה לו רפואה שלמה, כי יסוד לכל הדברים הוא קודם כל אהבת האדם באשר הוא אדם. ואין דבר כזה רעים וטובים, אין. בסוף תבין, הרי מה אותה מהות של אותה גזירת המן שדיברנו? כשאתה מגיע ללב ליבו של פורים והשם הופך את הכל. זה שרצה להרוג אותך, תלוי על העץ. ואנחנו ניצלנו. חייבים להציל. כן, מה שהיא אומרת, תקראו יום בשבוע, כל יום תקראו. תקראו, זה תהילים, זה יותר מזהב, יותר מממתק, תבינו. בהתחלה נראה לך תרחה. כמה שתגידי יותר תהילים, את, הרי מה זה תהילים? זה תהילת הבורא. כלומר, יעלל וימלל בי תהילתך. כל הזמן תפארתך. אתה הולך, את הולכת עם הבורא ששם לך מלאכים שמגינים עליך, על הבן שלך שבצבא, על אחיך שנמצא בסכנה, עלייך ועליך. זה התהילים. אתם לא מבינים, אתם רואים מה קורה סביב העילה שלכם כשאתם קוראים תהילים? אז הייתם מבינים על מה אני מדבר איתכם. אורות. אני רואה אישה או איש, אני יודע הוא, מה הסיפור שלו רק מהעילה שיש סביבו. ותדעו, למשל, אני רואה אישה עם שיער פזור, והיא נשואה או כאלה,
העילה שלה ככה דקה. וחבל, היא תשים כיסוי ראש ותקרא תהילים, כל העולם שלה משתנה. והיא חושבת שאם היא היום מחפשת בעל, אז עם הכיסוי ראש היא לא יראה את היופי של השיער שלה ואת יופיה. היא טועה טעות חמורה ועצומה. כי הקדוש ברוך הוא מעתיר עליה את הזיווג האמיתי שלה. והבעל שיבוא לה, בזכות זה שהיא נלחמה ביצר, שנמצא בשיער שלה, הוא יציל את החיים. יציל, אם את חפשת זיווג, אם את חפשת ילדים מוצלחים, תקפידי לחסות את הראש כשאת רק בעולה, לא רק נשואה או גרושה. ממש לא. תקפידי על זה. תקפידי על מקווה גם כשאת רווקה. גם כי המקווה הוא בעצם מעיף ממך את כל החיצונים. זה חלק מהזיכוך. אני אומר לגברים ונשים, תלכו למקווה. נכון שהמקוואות מסוכנים בחלקם, אבל מחפשים מקווה שהוא בטוח יחסית. ואם אפשר, ומי שרוצה, יש מקוואות פרטיים, אפשר לבקש, זה יעלה כסף וזה שווה כל אגורה, שלא ישימו את האקונומיקה, שלא ישימו את הרעל הזה במים. ואם אתם מכירים בלן או זה, או מי שאחראי על מקווה, תשלמו לו אפילו, תגיד לו, תשמע, כשאתה שם את המים, לפני שאתה מכניס את האקונומיקה ואת הרעלים של משרד המחלות, זה מה שאני עשיתי בעבר, אני בא לטבול, תגיד לי מתי, אני, בכל שעה שאתה מחליף מים, איך שאתה מסיים, אני בא לטבול. ואז אתה בעצם, כי מה קורה בעצם שטוב לי, אני רוצה שתבינו רגע. אדם, נגיד אישה, הלכה עם שיער פזור, הסתכלו עליה, כל מבט או כל ערעור שהיה עליה, פתח לה שערי גיהנום, והיא הולכת עם מלאכים שחורים מסביבה. העילה שלה ככה, דקה, ככה. והעילה צריכה להיות מהירה, את העולם. ואני לפעמים בא לי ללכת לאיזו אישה, אתה רואה שיש בה דברים טובים, ואתה אומר, למה את הולכת עם שיער פזור? חבל, אבל אתה, היא לא מבינה את מה שאתה מבין ואת מה שאתה רואה. ויש כאלה שגם קרובים אליך והם לא, הם לא יודעים מה אתה רוצה מהם. אז אני חובתי להסביר. אני ניסיתי להציל, אמרתי לנשים, שימו כיסוי ראש. תלכו למקווה, גם כשאתם רווקות, גם כשאתם לא, כי אני אסביר לכם למה. בקצרה אני אסביר, זה כבר קצה השיעור. תראו, ותקפידו על התהילים. כשאישה או איש, בוא תבינו עכשיו, אישה עכשיו הלכה ברחוב, אין מה לעשות. היצר מסתובב ומשתולל ברחובות, הוא יראה אישה עם שיער פזור, הוא יסתכל עליה. המבט של גבר באישה זה מבט קטלני. תקשיב אותו, קטלני. אם הוא לא מזוכח, של גבר ממוצע, לא מדבר על אנשים דתיים, מדבר על אנשים שמסתובבים ברחובות. כל השכם בן חמור האלה. ואז הם רואים, במיוחד אם אישה נראית טוב, הערעור, את נכנסת עכשיו לעבודה, השומר בחניה, הלך תשים דלק, כשיש לך רכב, הסתכל עלייך, הסתכל עלייך, הסתכל עלייך, האור, הבוס חיכה לך, שתעשי לו קפה, נעץ בך מבט, יריח את הבוסם שלך, את בצרה, צרועה. ואם את נשואה, את באבא של הצרות. את לא מודעת, כי האילומינצים יצרו לך מצב כישופי שתהיי שם. ולכן כתוב, עצני, אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה, על כל אלפית המילימטר שברא בה, הוא השקיע את כל היופי שיש בעולם באישה, אבל הוא ביקש תהי צנועה, כל תהי צנועה. בא יצר הרע, נלחם, הנחש הזה, הוא מצליח
דווקא עם האישה. הוא מצליח לפגוע בעם ישראל דרך אנשים. לכן אנשים הם אלו שיתקנו את כל הגאולה, כמו אז במצרים. כי כתוב, איך הוא כותב על ה... ותחיינה את הילדים. מה קורה בתחיינה את הילדים? רק שניונת. תראו, ותחיינה את הילדים, והקדוש ברוך הוא מיד נותן את המתנות שלו. תראו, ואז אומר, ויתב אלוהים למילדות, וירב העם ויעצמו, מאוד מקבלים עוצמות, כי כל זה בזכות שהם עונות לו, ותאמר להם ילדות אל פרעה, אל כל ההפרעה הזאת, כי לא כנשים המצריות, כל הגויות האלה מגלולות, אלה רצות להביא ילדים. לא כאן נשים המצריות, העבריות, כי חיות אינה. בטרם תבוא אליהם המילדות וילדו, ואז ויתב אלוהים למילדות, כל אלה שמולידות, ואז מתעצם עם ישראל. תבינו, התורה לא הייתה פעם, היא מתקיימת כל אלפית, כאלפית של שנייה. השאלה מה אתם עושות ומה אתם עושים עם הידע והמידע שקיבלתם. אם אתם הולכים איתו ולוקחים אותו להבין שהאותיות האלה שכתובות פה, הם שנלחמות בכישוף, הם שבעצם בונות עולם חדש, הם בעצם שיוצרים את כל מה שאלה לא רוצים שנייצר. תזכרו, אותיות רצון זה אותיות נוצר. אתה חייב לייצר ולהילחם ביצר שמונע ממך לייצר. זה כל הפטנט. אולי בשיעור זה נשמע, אבל אם אתה מיישם, ואת או אתה לוקחים את זה לתשומת, בדברים קטנים, לא ביקשו ממך לחצות את האוקיינוסים, לא ביקשו ממך לעלות לקצה השמיים לזרקיה, לא, הכל בפיך ובלבך לעשותם. הפה הזה, אם הוא ידבר רק טוב, הוא ייצר טוב. אם הלב שלך יחשוב טוב ולא יערער ולא יחפש תחבולות, הלב, אומרים בפרקי אבות במשנה, מכל המעלות שיש בעולם, יש מעלה אחת שעולה על כולנה. אתם יודעים מהי? לב טוב. אין מעלה יותר מבן אדם שיש לו לב טוב. הלב זה מלשון הליבה. זאת אומרת, אם הלב שלו טוב, הליבה שלו טובה. אתה לא יכול ואת לא יכולה להמשיך ולהתנהל בכל הכשפים האלה שהם יצרו לנו פה. אי אפשר. צריך להבין שאנחנו נמצאים עכשיו בנקודה בחיים שלנו שהכל משתנה פה ובקצב אדיר. והוא ילך וישתנה. מי ששמע את השיעורים האלה לפני שנתיים, יודע שכל מה שקורה היום זה האתמול שחיים דיבר עליו. היום, והיום שאני מדבר איתכם, זה המחר שכבר מגיע. זאת אומרת, כדאי לכולכם, ואני אומר את זה באהבה גדולה, כי אנחנו באנו רק להציל, כדאי לכולכם לשנס מותניים, להתחבר קודם כל לבורא עולם, לעשות תשובה אמיתית, לקרוא את התהילים, תחטפו תהילים עכשיו, במיוחד תחטפו. אתם לא מבינים מה זה עושה. כשאומרים לכם לבוא להר ציון ולהביא ולעשות, תבואו. כשאומרים לכם לבוא לשים את עצמכם להתנדב, תבואו. כשאומרים לכם לתרום, צריכים להקים אולפן, תתרמו. כשאומרים לכם לעשר, תעשו. יהי רצון לפני הקדוש ברוך הוא, שיהיה השם
עמנו, איתכם. יעיץ ויביא לנו את הגאולה הקרובה, בעזרת השם, במהרה בימינו, ונגיד כולנו אמן ואמן. אני מאחל באמת לכל האנשים שדברי התורה שכתובה בספר התורה והברכות שכתובות בספר התורה יחולו על כל אלה שמשתדלים ונמצאים וקוראים את התהילים וקוראות התהילים ותורמים ונותנים ובאים ועושים ובאים עם לב נקי וטהור. יש ברקע הרבה סטטיסטיקה, יש כל מיני אנשים שאתה לא יודע מי הם. אלה, אני לא יכול לברך אותם. לא יכול, אני מנוע. אז אני מברך את כל עם ישראל ברכה כללית, שישמור על החיילים והכל. אבל לא יכול לברך את אלה שיושבים בשיעורים כאלה, ולא תורמים, ולא נכנסים, ולא מתנדבים, ולא מציעים את עצמם. אני לא יכול. ואין עליהם ברכה, שתדעו. אין עליהם. אז כל אלה שיקחו בחשבון, אין עליהם ברכה. כי הם באו ולקחו ולא נתנו. לקחו, זה משנה, לקחו לקח. אז אני שוב אומר, חוזר. תחזיקו את התהילים, לא לעזוב לרגע. לא לעזוב לרגע את התהילים. לעזוב לרגע את התהילים. במיוחד היום, תיקחו כמה פרקים, תיכנסו פה לחיים עיקר, קבוצת הדיונים, תשתתפו, במיוחד נשים, גם גברים כמובן, קחו עליכם תהילים. דבר שני, תהיו חלק. תעשרו, תתרמו, תתנו, תעשו, תברכו ותתברכו. השם ישמור על כולכם, יתן לכם לכל אלה שבאמת מכל ליבם ונפשם ודמם נותנים ובאים ועושים, תבורכו ותהיו בעזרת השם, שהשם יגאל את כולנו, אתם תהיו ראשונים בשערי בית המקדש, בשערי הר ציון, שם הפתח בשער השמיים. מאחל לכולנו בעזרת השם שיהיה לילה טוב לכולם, הצלחה וישועה ושמחה וכל מה שאפשר לברך. לילה טוב לכולם.